ערב טוב לכולם. המסע שלי בלוס אנג'לס התחיל יום ראשון, כבר יום רביעי, הזמן טס. אמרתי לשלומי מלול, הוא מסיע אותי ממקום למקום כבר מיום ראשון, אמרתי לו, אתה מאמין? כבר שלושה ימים אנחנו בריצות, זה נראה כמו 10 דקות, הכל צ'יק צ'ק אף. מחר זה הרצאה האחרונה, מחר בשבע בערב, בעזרת השם. בכל אופן, אני חשבתי עכשיו לדבר, נתחיל בעניין אחד, ואם יישאר זמן, יש לי עוד כמה עניינים מעניינים. ביום ראשון דיברתי באנגלית על ההפטרה של פרשת השבוע האחרונה שהייתה לנו. ההפטרה היא מאוד מאוד מעניינת, ויש בה מוסר השכל, תודה רבה, מוסר השכל חשוב מאוד. שהכל יהיה בדברו. מוסר השכל לחיים. קודם כל רואים את הסיפורי התנ״ך, כמובן הם מלמדים מסר לחיים, אבל מלבד זה, זה מי שלא יודע את הנושא הזה שאני הולך לדבר עליו בשעה, שעה וחצי הקרובות, אז יש לו חור רציני מאוד בהשכלה בתור יהודי. זה דבר שכל יהודי חייב לדעת אותו. זכר, נקבה, תלמיד חכם ועם הארץ, לא משנה מי. ההפטרה דיברה על אליהו הנביא ועל המלך אחאב ועל עולם הבלוף. בדיוק מה שנוגע לנו היום בדור הזה, ככה היה אותו דבר אז. יותר מ2000 שנה. תראו, סיפור מזעזע. מי ששם לב לפרטים פה, הולך לא להאמין למשמע אוזניו. השנים הם שנת 26 שנה לאסה מלך יהודה, אז היה יהודה וישראל, כן? העם היה כבר מפורד. ובתקופה ההיא, אחאב עולה למלוכה, הגמרא דנה מי זה האחאב הזה, צדיק, רשע, יש לו עולם הבא, אין לו עולם הבא. והגמרא נשארה חלוקה בנושא. מה הפירוש? מצד אחד, אחאב הוא מלך רשע שמעמיד עבודה זרה ומחטיא את הרבים. יש אבון יותר גדול מלהיות מחטיא הרבים? טונות של דיו נשפכו על הסוף המר של מי שמחטיא הרבים. מחטיא הרבים, אין מספיקים בידו לעשות תשובה, אין לו חלק לעולם הבא, חטא הרבים תלויה בו. מצד שני, מה היה אותו אחאב עושה? תומך בתלמידי חכמים. שמעתם כזה דבר? זה ניגוד שקשה לעכל אותו בשכל. תאר לך, היום יש לך אחד, איזה, אני יודע מה, איזה חבר כנסת שונא דת, מדבר נגד הדת, עושה צחוק מהתלמוד, מלגלג על עבודת השם, אומר אפשר להיות נוצרי, אפשר להיות מוסלמי, אפשר להיות בודהיסט, כל יום ממציא משהו חדש, מחטיא את הרבים, מצד שני כותב צ'קים לאברכים שלומדים בישיבות גמרא, מממן אותם. איך זה ייתכן? זה נשמע לכם הגיוני? זה תנ"ך, לא סיפורי עלי בבא. קורא לכם עכשיו תנ"ך וגמרא. גמרא דנה באחאב, מי זה אחאב? יהיה לו עולם הבא או לא יהיה לו עולם הבא? ויאמר אליהו התשבי, מי זה אליהו? אליהו הנביא, אליהו המפורסם, מלאך הברית. קודם כל, אליהו הוא הנביא של אותה תקופה. ויאמר אליהו התשבי מתושבי גלעד אל אחאב, חי השם, אני נשבע בשם השם, אלוהי ישראל אשר עמדתי לפניו, הכוונה אני משרת שלו, אם יהיה השנים האלה טל ומטר כי אם לפי דברי, אני אחליט אם ירד בארץ גשם או לא, ואני עכשיו גוזר גזרה, לא ירד גשם בארץ כל עוד 450 נביאי הבעל, הכוונה נביאים של עבודה זרה, כל עוד הם ממשיכים לעסוק בעבודה זרה בכנסיות שלהם ובבמות שהם בנו בארץ,
מצידי כולם כאן ימותו ברעב, לא יהיה חיים, ימותו כל החילונים ולא יהיה אחד יחיה, ויגמר עם ישראל עד שלא תנקו את העבודה זרה מן הארץ. לא ירד גשם. כמה זמן לא ירד גשם? שלוש שנים. עכשיו רבותיי, אני מבקש להיכנס לתקופה. לא מדובר כמו היום, אין לך גשם, אתה מרים טלפון לארדואן. כמה יעלה לי טון מים? שולחים לך באוניות, נו מה? כסף, ביזנס. כל החיים, כל העולם, הכסף מניע אותו. היום אין לך מים? תזמין, תזמין מחוץ לארץ, לא בעיה. אפילו סוריה ימכרו לך, בשקט, מתחת לשולחן. העיקר תשלם כמה מיליוני דולרים כל חודש, תקבל אוניות מלאות במים. אבל אז, אם לא היה יורד גשם, כל הבארות מתייבשים, כל הבריכות מים מתייבשות, אין מים להשקות את השדות, אין חיטה, אין שעורה, אין לחם, העצים מתים, אין פירות, אנשים מתחילים למות. כמה חודשים אין גשם, אין לכבשים מה לאכול, כל העשב נהיה צהוב, כולו מתייבש, הכבשים נהיים ככה דקים, דקות מראה. השתדל מאוד מאוד לא לדבר, הקול שלי הוא 80% גמור. אני מדבר על ה-20% האחרונות, והדיבורים מאוד מאוד מפריעים, מאוד. צריך להגביר את הכל, וזה ממש כואב. שתדל לא לדבר כלום. אז יש מציאות, הכל יבש, הכל צהוב, אין מים לשתות. זה לא כמו היום, אתה לוחץ על ברז, מגיע לך מקצה העולם. מים מגיעים מטבריה, מגיעים עד אילת. אין, עולם אחר, אין לך מים בבאר, אתה בא עכשיו מנסה להוציא מים מהבאר, סתם בוץ, אפקה, חול. אין מה לשתות, אי אפשר לחוץ פנים, אי אפשר לעשות נטילת ידיים, אי אפשר לקנח בשירותים, אדם הולך לשירותים, צריך לקנח, שגוף שלו לא יסריח וזה, כולו מזיע, אין לו איפה להתרחץ, אין מים, נורא והיום. שלוש שנים אנשים סובלים, כולם מקללים אותו. הרב גזר, אליהו, תראה מה עשה לנו. לא פחד מהם. שלוש שנים סובלים כולם. בינתיים כמובן הוא נהיה אויב, אויב המלך. זה אחאב הזה, שהוא מעמיד עבודה זרה, הוא תומך ב-450 נביאי הבעל, אשתו איזבל, כשמה כן היא, היא מאכילה אותם. ומה עשתה אותה איזבל הרוצחת? רצחה את כל הנביאים הצדיקים של השם. תראו איזה חורבן בארץ. תאר לך, יש עכשיו אחד שונא דת בכנסת, תפס כוח, נהיה ראש ממשלה, יש לו אישה רשעית, שונאת חרדים, הלכה, שלחה את המוסד, לא יודע, השבק, הרגו את כל הרבנים הראשיים בארץ, לא עלינו. אז ושלום. תאר לך איזה טראומה. ומה השאירו? רק את הרפורמים, ואת כל השונא השם, והם תפסו פיקוד, לקחו את כל הבתי כנסת, לקחו את השתלטו על הבניינים, הכל, כל השונא השם והשונא דת, היא נותנת להם תקציבים ואוכל, והרגה את כל הרבנים הראשיים, חס ושלום. ככה היה, מה זה חס ושלום? זה מציאות, זה היסטוריה. ככה היא עשתה. ורק אחד נמלט, אליהו, הצליח להימלט. אז עכשיו, כיוון שמחפשים אותו כי רוצים להוציא אותו להורג, עד שלא יגזור שיהיה מים, שימו לב איזה דבר מדהים. רשעים על פתחה של גיהנום אינם שווים בתשובה. רואים שהוא אמר מילה, לא ירד כאן גשם ואין גשם. במקום לבוא ולהשתחוות ולנשק לו את הרגליים, מכילה, חתן, אוהבינו, אתה איש השם, אתה עצרת את הגשם, מי יכול לעצור גשם? תביאו לי רב אחד בעולם שיכול להגיד לא יהיה כאן גשם, אחרי 10 דקות יתחיל מבול. מי יכול היום לעצור את הגשם? יש בדור הזה מישהו שיכול... לא חסר תלמידי חכמים גדולים, צדיקים, קדושי עולם. יש אחד מהם שיכול לעצור את הגשם עד שאני אחליט שירד גשם? מה אתה, הקדוש ברוך הוא? אם היה לנו בדור הזה בן אדם שאומר היום לחילונים, עד שכולכם לא תשמרו שבת, לא ירד בארץ גשם. נגמר סיפור. שנה, שנתיים, שלוש. תגידו, מה הולך פה? יגיד, כולכם תקבלו על עצמכם, תשמרו שבת, אני מתחייב לכם, תוך מוצאי שבת, תוך 10 דקות, יהיה מבול שבוע ימים רצוף.
בשביל כל השלוש שנים שלא ירד כאן גשם. שבת אחת תשמרו, תראו. רק מהסקרנות היו כולם שומעים, שומרים. מעניין. ואם היה יורד, אמרנו, לא היה חילונים יותר. מי ילך נגדו? ילד, זה היה לא להתעסק איתי אתה. כן, כן, סליחה, כבוד הרב. מה אתה צריך? מי יתעסק איתו? אלה אין להם דין ואין להם דיין. לא רק שלא נכנעים בפניו, מחפשים גם אותו להרוג. אז מה, לטיפש אתה תמות בגש, לא יהיה גש אם הוא ימות. אם תוציא אותו להורג, אתם תמותו יחד איתו כולכם. הכבוד כאן מעל הכל. כהנים נכנסו מזויפים לקודש הקודשים בבית המקדש השני. חוץ מארבעה, כולם רשעים מזויפים. אף אחד מהם לא גמר את השנה. כל מי שנכנס קודש הקודשים ויש לו מחשבה אחת זרה, מת במקום. קושרים לו חבל, חבל ברגל, שאם הוא לא יצא בסוף התפילה ביום הכיפורים, ימשכו אותו, כי יהודי אסור לו להיכנס לקודש הקודשים. רק הכהן הגדול. אז מושכים את הגופה שלו ככה עם החבל, כל שנה נכנס כהן ומת. נכנס כהן ומת. נכנס כהן ומת. חוץ מארבעה, כל השאר רשעים גדולים. מתים. יש להם עשרה חודשים של תהילה. עשרה חודשים מנשקים חטיית, כבוד הרב, כבוד הרב, כבוד הרב, כבוד הרב. שומעים? ואתה יודע, עוד מעט אתה מת. אתה יודע שאתה מזויף. אתה יודע שאתה לא חרדי אמיתי. אתה יודע שאתה לא לומד תורה, אתה יודע שאתה גנב, אתה יודע שאתה שקרן, אתה יודע הכל. ראית כבר 30 לפניך מתו. מה אתה נכנס לקודש הקודשים? טיפש, מה אתה מעדיף למות? אני אמות, העיקר 10 חודשים של כבוד יהיה לי. שווה לי. אחרת תסבירו לי איך בן אדם יסכים כזה דבר. זה מה שהגמרא אומרת, רשעים על פתחה של גיהנום אינם שווים בתשובה. הוא יודע שהוא ימות ואף על פי כן. טוב, נתקדם הלאה. אז עכשיו אליהו צריך להתחבא. אומר לו הקדוש ברוך הוא, והיה דבר השם אליו לאמור, לך מזה ופנית לך קדמה, קדמה זה למזרח, ונסתרת בנחל קרית אשר על פני הירדן. איפה שהירדן? במזרח, בגבול ירדן וישראל, יש את נהר הירדן. הקדוש ברוך הוא מראה לו שם איזה מקום. מהנחל תשתה, זאת אומרת עוד היה קצת מים בנחל, אסוף לך קצת מים, תשתה. ואת העורבים ציוויתי לכלכלך שם, אל תדאג לאוכל, אני אשלח לך דליברי אוטומטי. אתה תבחר במחשב מה אתה רוצה, והסופרמרקט עושים לך משלוח עד הבית. מי הדליברי? העורבים. מאיפה העורבים יביאו אוכל? מאיפה? מהמלך. רק הוא נשאר לו אוכל, האחרים סקנים אין מה לאכול כבר, 3 שנים אין גשם. אז העורבים עכשיו יביאו לו אוכל, וילך ויעס כדבר השם, וילך וישב בנער קרית על פני הירדן. טוב. והעורבים מביאים לו לחם ובשר. בשר, מי היה לו בשר? רק למלך, רק למושחתים, לאלה ששולטים בתקציב. ולחם ובשר בערב, ומן הנחל ישתה. והיא מקץ ימים, בינתיים הזמן הולך והולך והולך, התייבש הנחל, אין כבר מים, זהו. ויבש הנחל, כי לא היה גשם בארץ. והיא דבר השם אליו לאמור, קום לך צורפתה. לא לפריס, אל תדאגו. לא שלחו אותו לויקיישן. היה איזה מקום שקראו לו צרפת. לבנון. טוב. יפה מאוד. אשר לצידון, יפה מאוד. ליד צידון. וישבת שם, הנה ציוויתי שם אישה אלמנה לכלכלך. יש שם איזה אישה אלמנה, ויקום והלך צרפתה ועבור פתח העיר, והנה שם אישה אלמנה מקוששת עצים. רואה אותה אוספת ככה עצים פה, כמו צלופחד מקושש עצים. ויקרא אליה, ויאמר, קחי נא לי מעט מים בכלי ואשתה. נותן לה, תמלא לי קצת מים לשתות. ותלך לקחת, ויקרא אליה ויאמר, לקחי נא לי פת לחם בידך. איך אומרים? נותנים לו אצבע, רוצה את כל היד. אומר לה, תביא לי קצת מים, איך שהיא קיבלה את הכלי, אומר, ואל תשכחי גם איזה סטייק להביא על הדרך. תביא לי גם לחם. טוב.
ואתה אומר, מה היא עונה לו? תכף תראו, כל מילה פה בסיפור יש לה משקל. לא סתם אני קורא לכם את זה. ואתה אומר, חי השם אלוהיך, אם יש לי מעוג, כי אם מלוא כף הקמח בחד, מה יש לי? ככה חופן של קמח נשאר לי, טיפה בתחתית של הקד, ומעט שמן, כמה טיפות שמן נשארו לי באגרטל? כמה טיפות שמן? בצפחת, והנה אינני מקושט של שניים עצים, ובאתי ועשיתי לי ולבני ואכלנו ומתנו. סעודה מפסקת בין החיים למוות. לא סעודה של יום כיפור. זאת אומרת, אני עכשיו עושה את הסעודה האחרונה, אני והבן שלי נאכל ונשכב ככה במיטה, התגדל והתקדש מרבה. אז עכשיו היא רומזת לו, אז אתה רוצה גם לקחת ממני את הביס האחרון? ויאמר אליה אליהו, אל תראי, אל תראי, בואי עשי כדברך, אך עשי לי משם עוגה קטנה, אל תפחדי, תעשי לי איזה עוגיה קטנתנה, קחי משם טיפה, תערבבי את זה עם כמה טיפות שמן, עשי מזה קמח, תכניסי את זה בתנור, תביא לי איזה עוגיה קטנה, בראשונה, התחלה תפרישי לי עוגיה, והוצאת לי ולך ולבנך ועשי באחרונה, תשימי לי ולך ולבן שלך, ואני קודם כל, ואחרי זה לכם. אני שואל אתכם שאלה, חוצפה או לא חוצפה? יש רב שהיה מסוגל לעשות כזה דבר? עכשיו הוא בא לאלמנה, אין לה מה לאכול, עומדת למות כל רגע. אומר לה גברת, ואהבת לרעך כמוך, מה? את רוצה לאכול בזמן שאני עומד ומסתכל? קודם כל אני, אחר כך את. מה הגמרא אומרת? שניים שהיו במדבר, ויש לאחד מהם מים, וזה מספיק רק לו. אם הוא ייתן לשני הוא מת, אם הוא שותה השני מת, אם יתחלקו חצי חצי שניהם מתים, מי צריך לשתות? בעל המים. למה? כי כתוב בתורה, חייך הקודמים זה הדין, אבל מה כתוב בתורה? יש פסוק, וחי אחיך עמך, אח שלך צריך לחיות, אבל בתנאי שאתה חי קודם. קודם כל תציל את עצמך, אחר כך תציל אותו. ככה זה גם במלחמה. נפצעת, צריך לטפל עכשיו בך ובעוד מישהו. קודם כל אתה מציל את החיים שלך, ואז רץ להציל חיילים אחרים. אתה לא מציל אותם בזמן שנוזל לך דם ועוד מעט תמות. חייך קודמים. אז עכשיו מה הוא דורש מנה? הוא מכשיל אותה בדין. תני לי קודם ואת תמותי. אלא מה רבותיי, כל הדין הזה זה בתנאי שמדובר בשני יהודים רגילים. אנשים רגילים, שניהם רבנים, שניהם עמי ארצות, אבל שקולים. אני בעל המים, אני שותה קודם. אבל אם אחד וחכם עובדיה הולכים במדבר, הוא סתם, אני יודע מה, נער בן 20, עובד, מוכר מגייצים במול, והרב עובדיה הולך איתו ביחד, ועכשיו אומר לו, כבוד הרב, קח את המים, למה אתה יותר חשוב לעם ישראל? אני כפרת אבונות, אני, איך אומרים, תעשה לי וידוי הריגה, אני אעשה קריאת שמע, ואתה כבר תפלל עליי, ואתה תמשיך ללמד תורה לעילוי נשמתי. מצווה או עבירה הוא עושה? מצווה. הוא חייב, אין לו ברירה. זה כבר צורך הרבים, זה כבר צו השעה של פיקוח נפש דה רבים, קודם לפיקוח נפש של יחיד. אז זה מצווה להציל את החכם. טוב, זה ברור. עכשיו אליהו, העולם עומד עליו, אם הוא ימות, כולם ימותו. אין, לא ירד גשם, זה גזירה של צדיק. אז עכשיו, פיקוח נפש, קודם כל תני לי, אבל זה לא הסיבה, הוא יודע עכשיו את הכוח שלו, מה הוא הולך לעשות. הוא אומר לה, תקחי לי, אחרי תקחי לעצמך, כי כה אמר השם אלוקי ישראל, כעד הקמח לא תכלה. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא משדר לו עכשיו באוזן. אל תדאג, תגיד לה שתהיה רגועה, לא ייגמר לה הקמח. שתיתן. השם אומר לו מה להגיד. כה אמר השם, הוא לא יגיד שקר. השם אמר לי, לא ייגמר לך הקמח, לא תכלה, וצפחת השמן לא תחסר. גם השמן, כמה שתקחי שמן, יישאר, אל תדאגי. עד יום תיתן השם גשם על פני האדמה. יש לך ביטוח, תעודת ביטוח. כל עוד לא יורד גשם, הקד הזה והקד הזה יאכילו אותך בלי שום בעיה, אין לך מה לדאוג. עוד שנה אפילו. אתה מכיר כזה נס? זה יותר נס, זה יותר גדול מחנוכה. בחנוכה לא היה כזה נס.
הנס של חנוכה רק 8 ימים, זהו, לא שנה, שנתיים, ככה כל הזמן מתעלה. ותלך ותעשה כדבר אליהו. אם זה היה קורה היום, היא הייתה אומרת חכה פה, הייתה נכנסת, מדליקה את הלפטאפ שלה, את המחשב, רב רשע, נצלן, בא לקחת ממני את האוכל האחרון שלי, ראיתם מה זה הדתיים? הייתה פותחת בלוג, כל הרשעים היו קופצים על זה כמוצא שלל רע, מגדפים, ממציאים שקרים, מוסיפים עלילות, עד שחיסלו אותו לגמרי. אבל פעם היה כבוד לחכם. אמרת שיהיה בסדר? חיים שלי ביד שלך, כך. וכך היה. טוב, והיא אחר הדברים האלה, והאלוקים ניסה את ה... סתם. והיא אחר הדברים האלה, חלה בן האישה. פתאום המסכנה הזאת, אחרי שהיא עשתה כזה מעשה של אמונה בחכם, מה קרה? הבן שלה היחיד שיש לה, חלה. נהיה חולה. והיא חוליו חזק מאוד על אשר לא נותרה בו נשמה. מוות קליני. מת. אין לו דופק, אין לו חמצן. מת לגמרי. ותאמר אל אליהו, מה לי ולך? זה נשמע כמו בשכונה. מה לי ולך, איש האלוקים, באת אליי להזכיר את אבוני ולהמית את בני? מה היא רוצה ממנו? הוא עכשיו בעליית גג, הוא בעליית גג, והבן שלה עכשיו פה בחצר, שבקן נשמתו. מה עכשיו היא צועק? עולה לו למעלה, צועקת עליו. למה באת לפה? כבוד הרב, למה באת לפה? באת לפה להזכיר את האבונות שלי ולהרוק את הבן שלי? מה שייך זה לזה? תסבירו לי. הרי אמרנו שאישה צדקת בעלת אמונת חכמים, לא? לפני רגע היא הוכיחה שיש לה אמונת חכמים. אז עכשיו הילד של החולה היא רצה אל הרב להאשים אותו? היא צריכה לבוא להגיד לו, כבוד הרב, מהר תתפלל, תעשה משהו, הבן שלי גמר, זהו. זה רק אתה יכול להציל את המצב. מה היא עכשיו מאשימה אותו שהילד מת? חשבתם על זה בשבת שקראתם את ההפטרה? אלא רבותיי, זה פחד פחדים זה. שבא צדיק למקום של רשעים, מיד, בלי כוונה, הוא מעורר עליהם מיד כתרוג. מיד השטן אומר, תראה את השושנה בין הקוצים הארורים האלה. הזוהר אומר, הגמרא אומרת, למה יש בשושנה קוצים ועלים? כדי, הרי מה זה הקוצים? זה שומר על השושנה, שבאים החיות, רוצים לאכול, מתקרים, הם אומרים, עם זה לא מתעסקים. הקוצים האלה באו להגן על הפרחים, בשדה של קוצים, פתאום יש שושנה. השושנה זה הצדיקים, והקוצים והעלים זה עמי הארצות והרשעים. למה יש עמי הארצות ורשעים בעולם? כדי להבליט את הצדיקים. אם לא היה עמי ארצות ורשעים, כולם היו צדיקים תלמידי חכמים. כולם. מי היה מעריך תלמיד חכם? מי אתה בכלל? אני גם כמוך, מה? אני הרב עובדיה, והוא הרב עובדיה, והוא הרב אלישיב, והוא הרב שטיינמן. כולם גדולי הדור. אין נגרים, אין פחחים, אין עובדים בזבל, אין כלום. כולם הולכים עם גלימות ותרבושים. איזה ערך היה לתורה? סתם, כל העניין היה סתם, כלום. עכשיו שיש 1,001 תלמיד חכם, 999, לא יודעים לקרוא רש"י, ורואים כמה תורה זה יודע, מבינים עכשיו את ההבדלים בין זה לזה. כמו שיש יעלום גדול שווה מיליונים, סתם איזה זכוכיות שבורות מאיזה בקבוק שנשבר, שמים אחד ליד השני, מיד מבינים את ההבדל. אבל אם יש רק יהלומים בכל העולם, איזה ערך היה ליהלומים? לא היה שווה כלום היהלומים. אז היא אומרת לו, בזה שאתה צדיק כמוך בא אליי הביתה, ישר הבאת עלינו כתרוג, שעכשיו בטח השטן אומר בשמיים, תראה את זה ותראה את זה. תראה את הצדיק ותראה את הילד הזה. לא שהיה רשע, סתם הוא שמר מצוות. אבל איפה הוא, איפה הוא? מה קרה עכשיו? אומר לה, והיא אומר אליה, תני לי את בנך, תראו כמה ניסים.
ויקחהו מחיקר, מחזיק את הילד, משמע זה הילד קטן, מחזיק אותו, ויעלהו אל העלייה, העלה אותו לאתיק, אשר הוא יושב שם, וישכיבהו על מיטתו, משכיב אותו על המיטה, ויקרא אל השם ויאמר, השם אלוהי, אגם על האלמנה אשר אני מתגורר עמה, הראותה להמית את בנה. משה רבנו אמר לקדוש ברוך הוא, למה הראותה לעם הזה? והוא לא הפסיק לסבול לנצח נצחים על המשפט הזה. שהוא בא, אמר לקדוש ברוך הוא, אתה אומר לי לך, תוציא אותה ממצרים, אתה תקה במצרים. בינתיים פרעה החמיר את הגזרה, גם אין חומר ללבנים. עכשיו הם צריכים גם להכין את הלבנים. מאז ששלחת אותי, המצב נהיה יותר גרוע. זאת אומרת, משה מתיח דברים נגד השם. מה ההבדל בין משה ואליהו? אליהו גם אומר, אומר לקדוש ברוך הוא, לא מספיק כל הצרות שיש. גם אל האלמנה המסכנה הזאת אתה נטפל? מי יש לו אומץ להגיד כזה דבר להשם? תראו איזה כוח היה לו. הוא אומר, מה, גם אליה אתה נטפל? זה מה שהוא אומר להשם. הוא אומר, אגם על האלמנה אשר אני מתגורר עמה, הרי ראות להמית את בנה, באת להרוג גם את הילד שלה, לא מספיק כל מה שעשית עד עכשיו. ואיך הוא אומר להשם? והתמודד על הילד שלוש פעמים, ויקרא אל השם, ויאמר, השם אלוקיי, תשוב ננפש הילד הזה על קרבו. תחזיר את הנשמה חזרה לגוף. תחזיר את הנשמה. וישמע השם בקול אליהו. אליהו נותן לקדוש ברוך הוא הוראות. השם שומע בקולו. זה מה שאומרים, צדיק גוזר והקדוש ברוך הוא מקיים. ותשוב נפש הילד על קרבו ויחי. כמה זמן הוא היה מת? לא כתוב. לפי חוקי המדע והטבע, מי שמת שש דקות ומעלה, זה מוות סופי. אם יתעורר אחרי שש דקות, הוא כבר אמור להיות פגוע מוח לכל החיים. או משותק, או נמחק לו הזיכרון. אז משמע שהיום בימינו רואים הרבה אנשים שכבר מתו 40 דקות אפילו, חוזרים לחיים נורמליים. ניסים גלויים כל רגע. כל העולם, מוות קליני. הילד התעורר, ויקח אליהו את הילד ויורידהו מן העלייה הביתה ויתנהו לאמו. הוריד לה את הילד חי. ויאמר אליהו, ראי חי בנך. ותאמר האישה אל אליהו, אתה זה ידעתי כי איש אלוקים אתה. מה, היא לא ידעה קודם? כבר אמרה לו, איש האלוקים, מה באת לעורר עליי כתרוג? ודבר השם בפיך אמת. תראו, הקדוש ברוך הוא אמר לאברהם אבינו, בניסיון העשירי, בעקדה, אתה ידעתי כי ירא אלוקים אתה. עד עכשיו היה לו 9 ניסיונות, אחד מהם לא היינו עוברים, אף אחד מאיתנו. היינו קופצים לתוך אש? מי כאן היה מוכן לקפוץ לאש? אש, אש בוערת, מדורה, שאיזה רשע עכשיו רוצה להשפיל אותך, מי היה מוכן שיזרקו אותו לתוך האש? היה רק רואה את האש, כולך היית קבל התקף לב מהפחד רק. מה, עכשיו יזרקו אותי לתוך אש ואני אשרף ככה חי? פחד מוות. אברהם קפץ לאש. אז אברהם אבינו, 9 ניסיונות, ועוד השם לא אמר לו, אתה ידעתי, ירא אלוקים אתה. רק בניסיון העשירי, השם אמר לו, אתה ידעתי כי ירא אלוקים אתה. מה? ובתשיעי לא ידעת? בחמישי לא ידעת? מה, לא הוכיח את עצמו עד עכשיו? מה? אלא מה, רבותיי, בן אדם שיש לו אמונה בהשם שיציל אותו, זה מדרגה גבוהה. אבל זה לא עדיין במדרגה ירא אלוקים. מה פירוש? מתי אברהם אבינו קיבל את החותמת? שימו לב. רק אחרי שהוא ביטל את דעתו האישית לגמרי במציאות. מה פירוש? זה שעכשיו הגויים רוצים להרוג אותך ואומרים לך, אם לא תשתחווה לפסל, נקרות לך את הראש. דאש, אייסיס. אז אתה אומר, אין בעיה, שמה ישראל השם אלוקנו, וקורטים לבן אדם את הראש. זה מראה שהאדם הזה היה לו אמונה גדולה מאוד בקדוש ברוך הוא. אבל זה לא מראה שהוא ביטל את דעתו בפני השם. יש לו דעות משל עצמו. מה נקרא לבטל את דעתך? הקדוש ברוך הוא אמר לאברהם אבינו במשך שנים, תגיד לכל הפלגמטים פה הגויים האלה שיפסיקו לקחת את התינוקות ולזרוק אותם באש. לא בשביל זה נתתי להם ילדים.
ילד צריך לגדל אותו ולעשות אותו איש. מה אתם מקריבים את הקורבנות, זורקים את זה, עושים כל מיני הקרבות לילדים וכו'. אז אברהם היה בא, נותן להם נאומים, אסור להרוג ילדים, אסור להקריב את הילדים לאל. בסוף השם אומר לו, קח נא את בנך יחידך אשר אהבת את יצחק, ועלהו שם לעולה על הר המוריה וכו'. כל מה שאמרת לי שאסור לעשות, עכשיו אומר לי לעשות מעצמי ליצן. אחרי שהטפתי 20-30 שנה לכל העמי ארצות, אסור להרוג ילדים, עכשיו אני צריך לקחת את הילד שלי ולהרוג אותו, שכולם יצאו נגד השם. עד עכשיו החזרתי בתשובה 30 שנה, עכשיו אתה בא אומר לי, לך תעשה עכשיו פעולה אחת, שכולם יראו שכל ההחזרה בתשובה שלך עד היום, הכל היה בלוף. כל הבעלי תשובה יהפכו לגויים גמורים עכשיו. שונאי דת, חילול השם, כפירה, ישרפו את התורה, ירקו על התורה, ידברו נגד השם, וזה מה שאתה אומר לי, איך אני יכול להסכים כזה דבר? אני הייתי אומר לקדוש ברוך הוא, מחילה, עד כאן. תהרוג אותי, לא עושה את זה. קח את הילד שלך, תהרוג אותו. תהרוג אותו אתה, אני לא הורג אותו. זה מה שאני הייתי אומר לו. הייתי אומר לו, אני לא אסכים שעל ידי יבוא כזה קלקול לעולם. אברהם אבינו לא צייץ. ישר קם 4 בבוקר, והשכם אברהם, איך הוא ישן בכלל, זה פלא בעיניי. מי יכול לישון אחרי 99 שנה, נתנו לך בגיל 100 ילד, אתה עוד הולך לישון? אנחנו פה מיום ראשון לא ישנו שעה וחצי כל הזמן ביחד. מרוב עבודה וזנן ונסיעות ואחרי הדרשות ואנשים ואימיילים. לא ישנו, הוא אמר לי, אני לא רגיל לכזה קצב של חיים, מלול. הוא אומר, סוף סוף אבל ראיתי את קליפורניה בזכותך. חודשים זה רק מהבית, למול וחזרה. אומר, לא ידעתי שקליפורניה כזו יפה. היינו בכל מיני מקומות. בקיצור, אברהם, אין שום בעיה. הולך לישון, 4 בבוקר, עוד לפני הנץ, עלות השחר. ויחבוש את החמור, הולך לשחוט אותו. תחזיק אותו עד 7 בערב, תעשה מסיבה על האש. איך אמר חדד, אנחנו להביא לך על האש עכשיו. עזבו את המסיבה, באו לשיעור תורה. אמר אברהם, אבינו, היה אומר, בוא נעשה פרידה, מה? תביא את כל הדודים, כל השכנים, בואו תגידו שלום ליצחק. בן כמה יצחק? 37, זה לא איזה תינוק בעריסה עכשיו. יש לו כבר קשרים, חברים, שכנים, אנשים. ידידות לא היה לו. עוד לא היה פייסבוק. בקיצור, אברהם, עזוב מסיבות, עזוב פרדות, עזוב אותך. מהר, 4 בבוקר, בוא, מהר הולכים, שולחים אותך למקום טוב. ולא רק זה, שהשם כבר אמר לו, עזוב, עמדת בניסיון. אל תשלח ידך אל הנער, אז הוא אומר לו, למה? באתי עד לפה, אתה לא נותן לי לעשות את המצווה? אומר לו, ואל תעס לו מאומה, כי הוא אמר, לפחות תן לעשות בו איזה חתך, שמשהו עשיתי, באתי עד לפה. אמר לו, אל תעיז לגעת בו. לכן השם חזר על זה פעמיים. ולא רק זה, השם הבטיח לו ביצחק יקרא לך זרע. לא יירש אותך העבד אליעזר, יצחק יירש את כל המיליארדים שלך. ועכשיו אומר לך, לך תהרוג אותו. שקר גמור! השם משקר אותך. ויש לך טענה, אתה איש, אתה אל האמת והצדק. איך אתה אומר לי כזה שקר? והוא לא אומר מילה. והוא צודק. הכל זה אחיזת עיניים, השם משחק בו. אבל כלפי חוץ, מה זה נראה? שהשם חלילה משקר אותו. אני הלכתי איתך, עכשיו אתה הופך לי את הכל? מה זה פה? איך אני יכול לסמוך עליך? איך אני יכול אחרי זה לסמוך עליך? אתה האל ואני החייל שלך. איך אני יכול לקבל ממך יותר פקודות שעכשיו אתה בא הופך לי הכל? הוא לא אומר מילה. רק אחרי זה, רבותיי, השם אמר לו, אתה ירא אלוקים. לא שואל, לא עושה חשבונות. גדולי ההיסטוריה נכשלו בניסיון הזה. שאול המלך, צדיק גמור הוא היה, צנוע, יצא ממנו אסתר ומרדכי, הגמרא אומרת בזכות הצניעות שלו. שאול המלך חיסל את כל עמלק, השאיר את המלך ואת הכבשים. מה החשבון שלו היה? לא חבל, עכשיו נבזבז מיליארד דולר, נהרוג אלפים של כבשים, כל אחד 300 דולר. נשתמש בזה לקורבנות. נהרוג אותם, פוקו פוקו. לאט לאט, לא במכה.
אבל השם אמר חסל את כולם, מיליארד דולר נזק, שרוף, שרוף את האש, שרוף את הכבשים, שרוף את עמלק, אל תשאיר מהם זכר. הוא חשב לעשות משהו לשם שמיים, לא עבירה, לא אמר אני אקח את זה לעצמי עם קורי, אשים כסף בחשבון בשוויץ. זה לא היה חבר כנסת שאול המלך. הוא רוצה עכשיו להקריב אותם להשם, זה אמת, זה לא שקר. אז זה הפסיד את המלוכה, נקרא ממנו את שמואל המלך, את כנף מעילו. על זה הפסיד את המלוכה, ירד מגדלותו. באתי לעשות למענך ריבונו של עולם. מה אני, באתי, לקחתי את הכסף של עצמי? זה היה בשבילך. לא, למלך הוויכוח. הוויכוח שהוא בא, אמר לו שמואל, מה זה כל הכבשים האלה? הוא אמר, העם רוצה להשאיר את זה, נקריב את זה קורבנות, זה מה שהוא ענה. ואז הוא אומר לו, הפסדת, לא שמעת בכל השם. כמובן, הוא גם השאיר את הגג, אז הוא גם הרג אותו שמואל. הרבה עשו חשבונות לשם השם. למשל, משה רבנו. למה משה רבנו לא נכנס לארץ? מה הסיבה האמיתית? מי יודע? הוא נתן שתי מכות על הסלע במקום לדבר אל הסלע. ביג דיל. אז מה קרה? אז הוא קצת שינה בציווי. מה, היה לו רצון ללכת נגד השם? היה לו רצון לבייש את השם? היה רצון למרוד בהשם? מה היה לו? איזה רצון היה לו? הוא, השם אמר לו, לך דבר אל הסלע הזה. באו דתן ואברם וכל שאר השמאלנים, עמדו כל אנשי מרץ וכל הליברלים וכל האוהבי חמאס, כולם שם עומדים, הרי כל אלה שאוהבים חמאס הם שונאי דת, זה הולך ביחד. כל הגייז וכל החברים שלהם וכל השמאלנים וכל אלה שבוכים כשמת איזה מחבל והולכים לנחם את המשפחות שלהם, כולם עומדים מול הרב הראשי, משה רבנו, וצוחקים לו בפנים. מה תביא לנו עכשיו מים מהסלע הזה? אתה רואה צון, אתה מכיר כאן כל אבן. בוא נראה אותך מוציא מים מהאבן הזאת. אז אנחנו איתך. כולנו עוזבים את השמאל ומתגייסים לישיבות. אם תוציא לנו מים מהסלע הזה, איך אומרים? שיחקת אותה. מזה, שום דבר, אנחנו מראש אומרים לך, לא מעניין אותנו זה. תוכיח שמפה אתה יכול להוציא מים. זה היה כל הוויכוח. אז משה עשה חשבון, מה התועלת שאני אוציא להם מים מפה? הם כבר צוחקים לי בפנים עכשיו. יעשו ממני בדיחה, יהיה בושות. כל הנס לא ישווה גרוש. מה הבעיה בשביל השם להוציא מהאבן הזאת או מהאבן הזאת? בשביל השם זה בדיוק אותו דבר. אין בעיה. נשיב לנבל כגמולו. מהאבן הזאת? בוא מהאבן הזאת, אין בעיה. התחיל לדבר אל האבן השנייה, לא יורד מים. והם מתגלגלים מצחוק. כולם צוחקים. איך אומרים? תפס קריזה, תפס את המקל, מהכאב שלו, נתן מכה על העץ, יצאו ככה שתי טיפות קטנות. דק. אז נהיה כזה, רגע של כזה, חצי שקט כזה. נתן עוד מכה, התפוצצות. כולם נשטפו במים, יצא ש... איך ראיתם בניאגרה כמה מים יוצאים? שטף כזה העיף את כולם, מאות מטרים עפו. סתם להם את הפה. אז כולם כבר הבינו, מה, אין, שם אחד ושמו אחד. על זה משה קיבל עונש לא להיכנס לארץ. 515 תפילות, בחיות, תחנונים, קרה עולמות. השם אמר, לא תכנס לארץ. תכניס אותי כפרה, כציפור, כאיזה פרח בשדה. לא תכנס לארץ. למה? דקה עשית חילול השם. אבל משה יכול היה לענות להשם, אני לא השם, מכילה, אתה השם. אני באתי לקראתך, אני נותן את החיים שלי בשבילך. אני מטפל בכל הנודניקים האלה, כל הרשעים האלה, אני צריך לטפל בהם. לא מספיק אין לי חיים. לא מספיק אני משרת של אנשים שהם חלאות המין האנושי. כל הרשעים האלה, דתן ואברם וחבריהם, בסוף אני בא להגדיל את הנס, ואתה עושה לי פנצ'ר כזה, אתה לא מוריד מים מיד, ובסוף אתה מאשים אותי? היה לו טענה או לא הייתה לו טענה? הוא לא יעז להגיד את זה. חוזרים לעניין, אז היא אומרת לו, אתה ידעתי כי איש האלוקים אתה, ודבר השם בפיך אמת. והיה ימים רבים, ודבר השם היה אל אליהו. עברו הרבה זמן, חודשים עברו.
בשנה השלישית, עכשיו אנחנו כבר בשנה השלישית שאין מים. לך אראה אל אחאב. לך אראה, לך תראה את הפרצוף שלך לאחאב, אל תדאג. ואצנה מטר על פני האדמה. הגיע הזמן לגמור עם הבצורת, והלך אליהו להיראות אל אחאב, הוא מגיע לכיוון הבית של אחאב, והרעב חזק בשומרון, הוא בשומרון הבית שלו. ויקרא אחאב אל עובדיהו. עובדיהו זה אחד צדיק, כשמו כן הוא, עבד השם, שהוא מקורב לאחאב ואיזבל. ומה עשה עובדיהו? הוא ראה שאיזבל שחטה את כל הרבנים, כל הנביאים הצדיקים, שחטה את כולם. מה עשה? נשארו עוד 100. את 100 האחרונים, לפני שהיא תשחט אותם, הוא לקח 50 מהם, הכביא אותם במערה. לקח את 50 האחרים, הכביא אותם במערה אחרת. ופרנס אותם על חשבונו, בתקופה שאין מה לאכול, אין הכנסות, אין, הביזנס מת, אין למי למכור, אין סחורות, אין יבול, אין כלום. את הקצת חסכונות שהיה לו, מי יעשה כזה דבר? יש עכשיו מציאות של בצורת בכל העולם, אין סחורות בשוק, חשבונות בנק של כולם מוקפאים, יש לך חבילה של קש, 50,000 דולר, הכבאת בבלטות. זה יכול להיות שזה מה שיציל אותך, זהו, אין מאיפה להביא אוכל, אין, רק בשוק שחור, חתיכת פיתה 100 דולר, כיכר לחם 500 דולר, שוק שחור, רק מי שיחביא כסף בבלטות, עוד מעט תהיה כזה מצב בעולם, בגוג ומגוג, מה אתם חושבים יהיה? יהיה מצב נורא, מה יהיה? הכל יקרוס, כל החשמל, מה, יחכו אנשים עם סחורות בשוק? מישהו יהיה לו ראש ללכת לקניות בכלל, לפתוח עסק? חלב, כוס חלב לא תשיג. מה זה גוג ומגוג? שני שליש מהעולם נכחדים תוך כמה דקות. 5 מיליארדים, איש, ערימות של גופות בכל העולם, בניינים קורסים, שיטפונות, צונאמיס. מישהו ילך לעבודה, איזה דוקטור ילך לעשות ניתוח. שימות החולה, מה אכפת לו עכשיו? כולם ילחמו על לשרוד. אנשים יברחו מהארץ, מירושלים, למדבריות. קראו בזכריה י' ד', מתואר שם מה יהיה. טוב, אז עכשיו עובדיהו, תראו איזה צדיק, את הקצת כסף שהיה לו הוא מאכיל את 100 נביאים, שאיך שאחאב והמרשעת שלו איזבל יאבדו את הכוח שלהם בשלטון, הוא יוציא אותם מן המערה וישתלטו חזרה לארץ וילמדו תורה. הוא דואג על העתיד של עם ישראל. אז את הקצת כסף שלו הכיל אותם במערה, ממה שעוד נשאר. אז עכשיו אליהו ועובדיהו, שני צדיקים, נפגשים בדרך. אומר לו ככה, ויהי באחרית איזבל את נביאי השם, ויקח עובדיהו 100 נביאים, ויחביאם 50 איש במערה, וחלקלם לחם ומים. ויאמר אחאב אל עובדיהו, לך בארץ, אל כל מעייני המים. שומעים? אחאב אומר לעובדיהו, הוא אחד המשרתים שלו, לך לכל המעיינות שנשארו בארץ, לך תבדוק איפה עוד נשאר קצת מים, אם בכלל. משמע, הכל יבש. אולי נמצא חציר ונחיה סוס ופרד, עוד מעט לא יישארו לנו סוסים, כולם מתים. ויחלקו להם את הארץ לעבור בה. אחאב הולך, אחאב בעצמו, המלך, הולך לחפש מים. לא על ידי משרתים, הוא בעצמו. הולכים לחפש בנחלים. יש להם ככה איזה מפה, איפה יש נחלים. הולכים, מחפשים, אולי נציג מים. כן? ויחלקו להם את הארץ לעבור בה. אחאב הלך בדרך אחד לבדו, ועובדיהו הלך בדרך אחד לבדו. והי עובדיהו בדרך, והנה אליהו לקראתו. ויקיראו ויפול על פניו. ויאמר, אתה זה אדוני אליהו? אז לא היה גוגל. היום אתה רוצה לדעת איך נראה רב מסוים. שמעת איזה שם, אמרו לך, יש רב אחד גאון, קוראים לו כך וכך. יד יוציא כל התמונות שלו. לטוב ולרע. אתה רוצה למצוא צדיקים? תיצא. רוצה רשעים? תמצא. אתה רק מכניס את השם, יוציא. טוב. אז לא היה ככה.
אם לא נפגשת עם בן אדם פנים בפנים, בחיים לא ידעת איך הוא נראה. והוא הכיר אותו, אמר לו, אתה זה אדוני אליהו? אומר לו, אני. לך אמור לאדוניך, הנה אליהו. אל תדאג, אל תדאג. אני לא מתחבא יותר. לך תגיד לאדון שלך, אחאב, כאילו אליהו מתקיף אותו, את עובדיהו. לך, לך תגיד לבוס שלך שאני יצאתי מהמחבו. אני לא מפחד ממנו יותר. והיום אומר, מה חטאתי? אז הוא נפגע עובדיהו. כבוד הרב, למה אתה מדבר איתי ככה? מה חטאתי? כי אתה נותן את עבדך ביד אחאב להמיתני. אתה רוצה שהוא ישחט אותי? שהוא יגיד לי שראיתי אותך ולא הרגתי אותך? ואני עכשיו בא לבשר לו שאתה חי? אתה מסבך אותי. זה כמו סדאם חוסיין, לא מתעסקים איתו זה. חי השם אלוקיך אם יש גוי וממלכה אשר לא שלח אדוני שם לבקשך. אני אומר לך, אני מעיד בפניך, תודה רבה, אני מעיד בפניך, אין מדינה ועיר שהוא לא שלח לשם משטרה לחפש אותך. לרוב שהוא חם עליך. עכשיו אתה רוצה שאני אגיד שראיתי אותך ולא הרגתי אותך? איך אתה עושה לי כזה דבר? ואמרו, עין, והשביע את הממלכה, הוא השביע אותם. אם אתם מחביאים אותו פה, אף פעם אני לא אסלח לכם. אני אחסל את כולכם. אם יתברר שהוא יתחבא פה אצלכם במדינה או בעיר שלכם, את כולכם נשחט. טרור. אין, לא מוצאים אותו. ואתה, אתה אומר אליי, לך אמור לאדונך, הנה אליהו. והיה אני אלך מאיתך ורוח השם ישאיך על אשר לא ידע. עכשיו אני אלך יגיד, הנה אליהו מחכה לך שם, ברחוב כך וכך. הוא יבוא ואתה תלך, תתחבא, מה אתה מעטל בי? ישחטו אותי, איך לא הרגתי אותך. הלא הוגד לאדוני את אשר עשיתי בהרוג איזבל את נביאי השם. מה, אתה הנביא, לא אמרו לך משמיים שאני הכבאתי 100 נביאים? ואני מפרנס אותם ומאכיל אותם. 50 איש ו-50 איש במערה ואכלכלם לחם ומים. ויאמר אליהו, חי השם צבאות, אני נשבע עכשיו בשם השם, אשר עמדתי לפניו כי היום אראה אליו. אל תדאג, היום אני פוגש אותו. וילך עובדיהו לקראת אחיו. ויוגד לו, וילך אחיו לקראת אליהו. הודיעו לו, אליהו מגיע לקראתך, אדוני המלך. והם יוצאים עכשיו למפגש. מי כאן מתחיל הסיפור? תקשיבו טוב טוב עכשיו כל מילה. והי קראות אחיו את אליהו, ויאמר אחיו אליו, אתה זה עוכר ישראל? הרשע הזה שמעמיד עבודה זרה, בא לרב הצדיק, הנביא, אומר לו, אתה זה עוכר ישראל? בגללך פה אנשים מתים ברעב? כמו שמדברים לחרדים היום. בגללכם שודדים, גנבים, רשעים, אנחנו מאכילים אתכם, מי צריך אתכם? תחזרו לתאי הגזים, של מה באתם לפה? ויאמר, מה הוא עונה לו? לא אחרתי את ישראל, כי אם אתה ובית אביך, אתה הרשע, עוכר ישראל, רוצח, מנובל. אתה, לא אני. ואחר הוא מדבר אל המלך. בעוזבכם את מצוות השם, אתם הבאתם עלינו את כל הצרות האלה. שעזבתם את השם והלכתם אחרי האלילים. ותלך אחרי הבעלים. תגידו, אני אשאל אתכם שאלה. איך יעלה על הדעת שבן אדם ישתחווה לחתיכת אבן? הכין עכשיו איזה פסל. ועושה ככה, שיר למעלות, עשה עיניי להרים, מאין יבוא עזרי, עזרי מאם הבעל. איך בן אדם יהיה כזה מטומטם? במיוחד שיש לו מסורת ותורה ויציאת מצרים, תשאלו יותר טוב, ביציאת מצרים, כמה זמן עבר עד שעשו עגל? 40 יום, חודש ורבע. ישר רוקדים אחרי הפסל. אנשים ששמעו את הקול של השם בהר סיני, לא אנשים שסבא שלהם סיפר שפעם היה מעמד הר סיני. הוא עמד בהר סיני, ראה את זה בשידור ישיר. עכשיו מביאים לו איזה פרה עלובה מזהב, והוא רץ ושר ורוקד. מה הולך פה? הייתה אמונה, מעבדים את האמונה מהר אבל.
לא מדובר על אמונה, אני שואל על ידיעה. אני אשאל אותך שאלה. אתה דיברת עם השם ישיר. דיברת. זה עניין של ידיעה או עניין של אמונה? רבותיי, שלא יהיה לכם טעויות, זהירות על המצלמה שם. שלא יהיה לכם טעויות, העבודה זרה זה היה מני קש ביד, לא צ'ק דחוי. במקום אתה רואה תוצאות. יש לך ילד עומד למות, לוקחים אותך לאיזה אליל, עושים לך כל מיני כישופים שם, תשים את זה על הראש, תשים את זה ככה, תשתחווה ככה, תסתובב, תביא, תשים את הצועה שלך פה, 10 דקות עובר, הילד שלך הלך לו החום. אתה יוצא משם, הוא נהיה בריא. ניסיונות קשים. הפסלים היו מדברים. היו עושים כישופים, שמים כל מיני שמות בתוכו, הוא היה מדבר, הפסל. אנשים היו ככה קוראים, נבלים. לא רק זה, הפסל, עגל הזהב, היה מזיז את הראש, ככה מסתכל עליהם ואומר, אנוכי השם אלוקיכם אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים. זרקו עגילים וטבעות לאש, ארון, סלסלה מלאה בנזמים ותכשיטים. זורק את זה לתוך האש, תוך שנייה, יוצא עגל הזהב, לא הוליווד פעלו למצלמה, מול העיניים שלהם, נהיה פסל, עומד, ומתחיל ככה לזוז. אנוכי השם אלוקיכם אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים, פחד מוות. אנשים קיבלו צמרמורות. אף על פי כן, אבל שמעת את השם מדבר בהר סיני, לא יהיה לך פסל ותמונה. אלא מה? כל הוויכוח פה, האם הקדוש ברוך הוא לפעמים נכנס בתוך גוף ומשם מגלה את עצמו, או שאין כזה דבר. היום זה ברור לנו, כי אנחנו יודעים את 13 עיקרים של היהדות. שהקדוש ברוך הוא אין לו גוף, ואין לו דמות הגוף, ואין לו צורה, ואין לו צבע, והוא לא צריך להתעבר בשום בן אדם, ואין אלוקים אחרים חוץ ממנו, ואין לו בן. כל השטויות שהמציאו הגויים, אין את זה. אבל הרמב״ם כותב, בהלכות עבודה זרה, שבתחילת הבריאה, הגויים לא רצו לעבוד לכוכבים. היום קוראים להם עקום, עובדי כוכבים ומזלות. זה לא היה הכוונה של הגויים הראשונים. רק הם הבינו שרואים בכוכבים עתידות, הצטגננות, רואים מה הולך להיות, ראו שהכוכבים שולטים במזלות. מי שנולד במזל הזה אוהב דם, מי שנולד במזל הזה קריזמטי, מי שנולד במזל הזה ככה, אני עשיר. אז אמרו, הכוכבים האלה, הקדוש ברוך הוא, זה שברא את העולם, נתן להם כוח לנהל את הבריאה. אנחנו חייבים לכבד אותם. הם הרבנים הראשיים. השם נתן להם כוח לנהל כאן את הכל. ככה הרמב״ם כותב. אז בהתחלה היו משתחווים אליהם, לא בתורת שזה אלוקים. לא. זאת אומרת, השם נתן לכם לנהל את העולם, אני מכבד אתכם. אתם המנג'ר של הבוס. ואחרי כמה דורות התחיל להשתבש אצלם, עד שכבר חשבו שזה האלוה. וכבר ממש משתחווים ועובדים את הכוכבים. זה הסיבה שהאשכנזים עושים ברכת הלבנה, פתאום הם מתחילים עלינו לשבח לאדון הכל. מה זה שייך עכשיו? שחס וחלילה לא יתפרש שבאנו לעבוד את הירח. אנחנו עלינו לשבח לאדון הכל, לתת גדולה ליוצר בראשית, הוא אלוקנו ואין על אחר וכו', מצעירים, אנחנו עובדים רק את השם. שלא יהיה אי הבנות. תגידו שהספרדים מוצאים ספר תורה, מה אומרים? אתה הורית על הדעת כי השם הוא האלוקים. מה זה שייך להוצאת ספר תורה עכשיו? צריך להגיד, כי מציון תצא תורה, ודבר השם ירושלים, עץ חיים מן המחזיק, לדבר על התורה. מה זה עכשיו אתה הורית על הדעת כי השם הוא האלוקים? זה לא שייך שם בכלל. צריכים לדבר על פסוקים שמוצאים תורה. זאת התורה אשר שם משה, משהו על התורה, לכבוד התורה, לא? מה שייך אתה הורית על הדעת? כיוון שכולם מיד מסתערים על התורה ומנשקים אותה ומשתחווים לה, זה נראה כאילו זה עבודת אלילים, כמו של הגויים. מביאים את הפסל שלהם וכולם באים לנשק ולהשתחוות. שחס וחלילה לא יהיה אי הבנות אצל העמי הארצות, מיד כולם צועקים, אתה הורית על הדעת כי השם הוא האלוקים, אין עוד מלבדו, אין כלום חוץ מהשם. אפילו התורה זה לא איזה אלוה, זה סך הכל מסמך של השם, שאנחנו מכבדים אותה בגלל השם, לא בגללה. בלי השם מה התורה שווה?
כל הזמן דואגים שחס וחלילה זה לא יתפרש כעבודה זרה. על התורה דואגים שלא יגידו הגויים, הנה גם אתם משתחווים לפסלים, לאלילים. מה זה האליל הזה? מה זה האליל הזה? נחזור לעניין. אז עובדיהו הזה מאכיל את כולם, ובינתיים אחיו מגיע והוא נפגש עם אליהו. אומר לו, אוכר ישראל? אומר לו, אתה אוכר ישראל, בגללך כל הצרות. בגללך כל הצרות. אומר לו, תשמעו טוב, ואתה שלח קבוץ אליי את כל ישראל, לך תביא את כל עם ישראל להר הכרמל, ליד חיפה שם, ואת נביאי הבעל, תביא את ה-450 נביאי האשרה והבעל. היו, היה להם עצים, קר לחד היה לו עץ בחלקה שלו. אנשים באים לעבוד שם את האלילים אצלם, כל אחד והמחלקה שלו, כן? 400 אוכלי שולחן איזבל, אוכלים בשולחן שלה, תראו מה זה, היא מממנת את אלה שהם המזויפים. וישלח אחיו בכל בני ישראל ויקבוץ את הנביאים אל הר הכרמל, ויגש אליהו אל כל העם ויאמר, עד מתי אתם פוסחים על שתי הסעיפים? במילים אחרות, עד מתי תהיו דתיים מזויפים? אתה לא רוצה כבר לבחור צד פעם אחת לתמיד? או שאתה חרדי אמיתי, קלה כבחמורה לפי כל כללי השולחן ערוך, או שאתה גוי. אי אפשר חצי גוי, חצי דתי. זה לא הולך ביחד. רוב הבעלי תשובה היום בעולם, 50% צדיקים, 50% גויים. מתלבשים ג'ינסים, חורים בג'ינסים, כל מיני ג'ל בסערות, חולצה ורודה, אני יודע מה, כל מיני דברים של גויים, איזה אוטו יהיה לו, איזה פירמה, ומה יגידו לו על האוטו, ואני יודע מה, וכל מיני, ושעון כזה, ובא, ו... עבודת אלילים 100% בכלל, מה? זה יש לו אמונה בהשם, זה יש לו דבורשן לתורה, לא פותחים כמעט פעם בשבוע ספר. לא לומדים, לא מתקדמים. 20 שנה שומר שבת, אוכל כשר, 4-5 מצוות, אותו דבר. 20 שנה אחרי, עדיין לבוש כחילוני. 20 שנה אחרי, לא יודע להגיד דף גמרא אחת בחיים שלו. 20 שנה אחרי, לא יודע להסביר רש"י אחד בחומש. 20 שנה בעל תשובה. עם הארץ גמור, גמור. ביזניס טייקון, בניין פה, בניין שם, פורקלוז'רים, פגישות עם המועצה, אלוף העולם. תורה, אפס מאופס, שום דבר, לא התקדם צעד 11 שנה. עדיין בתפילה משחק עם הטלפון, מגיע תמיד שעה באיחור בשבת, הכל כרגיל, בלוף אחד גדול. אבל מה, אפשר להגיד עליו חילוני, בכל זאת שומר שבת, סוגר את העסק, הוא מקריב כמה אלפים כל שבת, נותן צדקות, תורם לישיבות, מקפיד בכשרות, ילדים שלו בישיבות, יכול לשים אותם בפאבליק סקול חינם. מה אתה עושה אותו אפס, כבוד הרב, אל תגזים. 50% משה רבנו, 50% ירובם בן נבט. זה מה שאליהו הנביא אומר להם, רשעים שכמותכם. זה לא שהם לא היו דתיים, מה, הם לא הם היו שאוכלים כשר, עושים הרבה דברים. אבל הולכים לאלה, איך אומרים, איך קוראים להם? פורצ'ן טלר, מגידי העתידות, הבאבא הבובה ההוא שיעשה להם כל מיני כישופים. אז אומר להם אליהו הנביא, אי אפשר רגל אחת בישיבה, רגל אחד בשדרת הכוכבים. אתה חייב לבחור צד, אתה איתי או שאתה נגדי, זהו. אין יותר מסורתי, מה זה מסורתי? מסור בצורה של תי. כל יום חותך עוד מצווה, עד שלא נשאר כלום. אומר להם אליהו, עד מתי אתם פוסחים על שתי הסעיפים? אם השם הוא האלוקים, לכו אחריו. ואם הבעל, לכו אחריו. אין שניים, או השם או הארורים הפסלים האלה. תבחרו עכשיו צד. אין חצי חצי.
אתה לא תהיה אוהד ביתר והולך למשחקים של יוונים, ואחרי זה עוד 4 שעות הולך לתפילת נץ. מספיק כבר עם ההצגות. או שאתה חרדי אמיתי, או שתהיה חילוני, אל תעשה לנו טובות. זה אליהו הנביא, אני מפרש את דבריו עכשיו. ככה הוא אומר להם. לא שהם היו לגמרי גויים. אם הם היו לגמרי גויים, הוא לא היה אומר להם, עד מתי אתם פוסחים על שני הסעיפים. היה אומר להם, איך נהייתם גויים ארורים? זה מה שהיה אומר להם, הוא לא פחד מאף אחד, אתם רואים מי הוא היה. ואז מה קרה? ולא ענו העם אותו דבר, התביישו, לא היה להם מה לענות. היום היו פותחים עליו דף בפייסבוק, שוחטים אותו, קוראים לו מערוץ 2. ככה זה מתחיל. כבוד הרב, אפשר לראיין אותך לתוכנית שאנחנו עושים על רבנים משפיעים בעולם ובפייסבוק? ואז אתה בא, ואפשר להגיש לך קפה והוגה, ומצלמים, ואז חותכים 99% מהדברים שאמרת, לוקחים כמה דברים בעייתיים, שידליקו את האש, מחברים אותה ושמים כותרת. הרב הסית לרצח נשים. ואז מתחיל העליהום. ככה הם עובדים. אז הם לא היה להם מה לענות. לא פתחו עליו דף בפייסבוק. ויאמר אליהו אל העם. ויאמר אליהו אל העם, אני נותרתי נביא להשם לבדי. נשאר רק אחד, אמיתי, אני. זהו, אין, לא נשארו יותר. ונביא הבעל 450 איש. 450. ויתנו לנו 2 פרים. תביאו לנו 2 פרות. ויבחרו להם הפר האחד וינתחו. אתם, 450, תיקחו פר, תחתכו אותו, תוותרו אותו. תבנו לכם מזבח, תכינו שם את העצים, תשימו את הפר על העצים, תכינו אותו לקורבן. ואני יכין לבד את הקורבן שלי, בידיים שלי. ואנחנו נראה היום את הקורבן של מי הקדוש ברוך הוא יקבל. שלי או שלכם? שומעים? יש מיקרופון? וקראתם בשם אלוהיכם, ואני אקרא בשם השם. אתם תקראו לבעל שלכם, לכל הפסלים שלכם, ואני אקרא לקדוש ברוך הוא. ויען כל העם ויאמרו טוב הדבר. משמע העם בצד של מי? בצד של 450 נביאי הבעל. כי פה הם כבר היו צריכים להגיד לו, מה עשית אותנו, חילונים? אנחנו בצד שלך, או שאנחנו ניטרלים. אבל אליהו אומר להם בפנים, כולכם רשעים, אתם עם השונאי דעת אתם. אתם עם השונאי תורה אתם. אבל הם היו דתיים, היה להם כיפות. חסר מזויפים עם כיפות? חסר ליברלים? זכויות לגייז. יש לו כיפה והוא מדבר בחדשות. צריכים לתת להם זכויות. התורה אומרת עונש מוות בסקילה, הוא עומד עם כיפה וזקן, אומר צריכים לתת להם זכויות. זאת אומרת יורק על השם בשידור ישיר עם כיפה וזקן. תשתוק לפחות. אתה לא רוצה למחות על התועבה שנעשה בירושלים עיר הקודש? לך תתחבא שלא... אתה נהיה סנגור שלהם? אל תשמעו בכל הרבנים הפנאטים כגון הרב מזרחי וחבריו. זה לא הדרך. אין כזה דבר מחלל שבת מות יומת. כולכם צדיקים, הרב שלנו הבטיח. הוא הכין לכם שורה לידו בגן עדן. עם העגיל והעגיל באף, וההירואין בכיס, והמיליונים של הדולרים שגנובים ביד שלך, וכל שאר הדברים. אל תדאג, הרבי הכין לך כיסא לידו. ככה רוצים כל המזויפים, לחיות בדמיונות. מה הבעיה? דמיונות נגמרים בסוף, והפצצה מתפוצצת חזק מאוד בפרצוף. ואז מתגעגעים לרב. למה לא שמעתי בקולך? למה לא שמעתי? חבל, הזהרת אותי. ויאמר אליהו, תבחרו אתם, תתחילו. שומעים? הם מכינים עכשיו את הפער. אני שואל אתכם שאלה, תגידו לי.
איך בכלל הם הסכימו, להופיע לאימות? איך? היו ממציאים תירוצים, היו אומרים לו, קודם כל נהרוג אותך אחרי זה. אלה הם מים. לא, יודעים שהוא גזר את הגזרה? אין להם מה לשתות. הוא אומר להם, אנחנו נראה איזה אש תרד מן השמיים, על הקורבן שלי או על שלכם, מה, הם לא ידעו שהם מזויפים? הרי הם ידעו שירד על שלו. אז אם היה להם שכל, הם היו צריכים להגיד, אליהו, מבקשים ממך מחילה, חטאנו, אבינו, פשענו, עשינו כמה טעויות, אנחנו לא עד כדי כך רשעים כמו שאתה מתאר, בוא נעשה סולחה. לא צריך לעשות את כל ההופעה הזאת. שחרר את המים ואנחנו מתחייבים בפניך, לא נעשה יותר עבודה זרה. קודם כל שיביא מים, אחרי זה יחזרו לסורה, מה? חסר כאלה? אומרים לשופט, אני אהיה בסדר, אני אהיה נקי, אני לא אגע יותר וכו'. אחרי שבועיים, ירד הזעם, חוזרים לשגרה. ויקחו את הפר אשר נתן להם, ויעשו ויקראו בשם הבעל מהבוקר עד הצהריים. מהבוקר, רבותיי, עד הצהריים הם צועקים, צועקים לאלילים. אין קול ואין עונה, שום דבר, לא יורדת אש, לא כלום. ויפסחו על המזבח אשר עשה. קופצים, משתוללים, מקיפים את המזבח. אל תסגור. ויהי בצהריים, ויעטל בהם אליהו. איך אומרים בארץ? התחיל להסתלבט עליהם. הרב רואה את כל הרשעים המיסיונרים הנוצרים עומדים שם. אומר להם, נו, נו, דברו, תצעקו קצת יותר בקול רם. הוא לא שומע, אולי הלך לישון. תראו, אני אקרא לכם את הפסוקים. אומר להם אליהו, ויאמר אליהו להם, אומר להם ככה, ויעטל בהם אליהו, ויאמר, קראו בקול גדול, כי אלוהים הוא, כי שיח וכי שיג לו, וכי דרך לו, אולי ישנו ויקץ, אולי הוא בהפסקת צהריים עכשיו, תצעקו, שיתעורר. שומע, הוא צוחק עליהם. ויקראו בקול גדול ויתגודדו כמשפטם. עכשיו אני אשאל אתכם שאלה, איך הוא לקח כזה סיכון? הרי ראיתם שהם זרקו זהב הרשעים לאש, יצא בכישוף, יצא עגל שמדבר. מה הבעיה בשבילהם לעלות אש, לעשות כישוף? זה בדיוק העניין. הקדוש ברוך הוא בדרך כלל, אלה כנגד אלה ברא השם, נותן לכישופים להצליח, שישאר לאדם בחירה חופשית. אבל הפעם, אחרי שהשם התחייב בפניו, אני הולך להוריד גשם והסגה הזאת הולכת להיגמר אחת לתמיד. שומעים? אז הוא כבר ידע שהשם לא ייתן להם. והם, למה באו לאימות? והם באו... מה יהיה? אולי הטלפון גורם לזה. לא עובד. זה משהו באנטנה. אולי תשים את זה יותר קרוב אליי. לא, יש לו את האנטנה הזאת הקטנה. טוב, אז אומר להם אליהו, כן, אל תזיז. לא לזוז. ממש מסיימים עוד כמה דקות. את ההקדמה, רק את ההקדמה, אל תדאג, את ההקדמה מסיימים ואז מתחילים עם הדרשה. בקיצור, אז הוא, הם ידעו שהם יכולים לסמוך על הכישופים שלהם. איך הם עבדו על האנשים עד היום? הרי למה האנשים באו לאלילים שלהם? מה, הם טיפשים? מדברים לקיר? אם לא היה עוזר, לא היו באים. פעם, פעמיים, שלוש, הלכת לאיזה בבא, הוציאים ממך בוכתות של כסף ולא ישתפר המצב, רק החמיר. תמשיך ללכת? לא? אבל אם אתה רואה שהעניינים זזו, פתאום הביזנס התעורר, פתאום קליינטים, פתאום באים לך כל מיני סיניות לקנות כל מיני סחורות, קנית את זה בסין ב-20 דולר, מחרת את זה לסינית ב-200, והיא חוזרת לזה לסין. בסין היא הייתה משיגה את זה ב-20, היא באה לקנות את זה בניו יורק ב-200. מחירים של אמריקה.
הבנתם את העולם הזה? בקיצור, אם זה היה עובד, אבל הם כבר סמכו על הכישוף, בגלל זה הם אמרו בסדר, נוריד אש, מה הבעיה בשבילנו? אבל הם לא ידעו שהקדוש ברוך הוא התחייב לו, חביבי, לא הפעם. הפעם זה יציאת מצרים, לא ישמע פרעה אליכם למען רבות מופתי בארץ מצרים. אני הולך עכשיו, איך אומרים, להרקיד כאן את כל העיר, שכולם יראו מה זה. טוב, בקיצור, ויעטל בהם אליהו וכו', טוב. בקיצור, שום דבר לא עזר. והיא כעבור הצהריים והתנבאו עד לעלות המנחה. לא עזר להם שום דבר, נהיה ערב. אין קול ואין עונה, ואין קשב. ויאמר אליהו לכל העם, קשו אליי, ויקשו כל העם אליו, וירפא את מזבח השם מהרוס. הם קפצו, שום, הכל התמוטט, ואין עדיין שום דבר. ויקח אליהו 12 אבנים, ובקיצור אני מקצר, הוא בנה מזבח מ-12 אבנים כנגד השבטים, הוא ניתח את הפער, אמר להם מילאו ארבעה קדים מים, ויצקו על העולה ועל העצים. אומר להם תשפכו דליים של מים על הקורבן. למה הוא צריך להרטיף את הפר? שלא יספר. שעוד יותר יהיה נס. אף על פי שהוא מוצף במים, גם למרות זאת הוא ידלק באש. שלא תגידו עשינו פה איזה טריק, שמנו אולי שמן מהשמש, פתאום נדלק. תשפכו הרבה מים. מוצף במים. עוד פעם תשפכו. פעם שלישית תשפכו. והיא בעלות המנחה, והיגש, למה אומרים תפילת מנחה זה תפילה הכי חשובה ביום? לא נענה אליהו אלא במנחה, מפה, מזה שרואים שהנס שנעשה זה היה במנחה דווקא. והיגש אליהו הנביא ויאמר, השם אלוקי אברהם יצחק וישראל היום יוודע כי אתה אלוקים בישראל, ואני עבדך, וכי דבריך עשיתי את כל הדברים האלה. כולם ידעו שלא פעלתי על דעת עצמי. ענני השם, ענני, וידעו העם הזה כי אתה השם האלוקים, אתה הסיבות את ליבם אחורנית, ותיפול אש השם, ירדה אש מן השמיים. תארו לכם מה זה, פשש, כמו מכת ברק. ותאכל את העולה ואת העצים ואת האבנים, מה שלא בא בכוח בא בעוד יותר כוח. ואת האבנים, ואת האפר, ואת המים, הכל נשרף, אפילו האבנים נשרפו. לא רק הפר, הכל, המים, הכל. ויר כל העם, ויפלו על פניהם, ויאמרו, השם הוא האלוקים, השם הוא האלוקים. בעשרת ימי תשובה, מה אומרים? השם הוא האלוקים, השם הוא האלוקים. מוסיפים את זה להשם מלך, השם מלאך. זה המקור. כל העם צעק, השם הוא האלוקים, השם הוא האלוקים. ועכשיו תשמעו טוב. תגידו לי, אני אשאל אתכם שאלה. למה אליהו היה צריך לענות אותם 3 שנים, להשפיל אותם עד אפר, שיפסידו את כל החסכונות שלהם, כל הרכוש, כל מה שהיה, כל הבהרות, כל החיות, הכל הלך. הוריד אותם, איך אומרים? עד אפר, כולם בפשיטת רגל טוטלית, מדוכאים, עצובים, שבורי לב, כל הארץ חרבה, בשביל לעשות להם את ההופעה הזאת. הוא יכול לעשות את זה אחרי שבועיים. מה היה צריך לענות את כולם 3 שנים? למה אתה כזה פנאט, כבוד הרב? דרכי הדרכי נועם. למה אתה מדבר על עונשים? למה אתה גוזר עלינו גזרות? למה אתה כזה קשוח? אתה רוצה להגיד משהו, תבוא, אתה אחרי שבוע ונגמר, מה אתה צריך 3 שנים לסבול עכשיו? ומה, הוא לא יכל לעשות את המעמד הזה עם נביאה בעל כעבור כמה ימים? אמר רבותיי, מרגע זה והלאה לא ירד גשם יותר, עד שיבוא הנביאה בעל אליי למופע, מי נראה על איזה קורבן יורד האש, אם על שלהם תוציאו אותי להורג, אם על שלי נגמר הסיפור שלכם, זהו. אחרי יומיים, מה צריך 3 שנים? אלא רבותיי, פה היסוד של התשובה. בתורה כתוב, אנשים לא שמים לב לפסוקים מפורשים. בצר לך
ומצאוך כל הצרות האלה, ושבת עד השם אלוקיך ושמעת בקולו. לעולם, לעולם אדם לא יחזור בתשובה מושלמת, אלא אם כן הקדוש ברוך הוא ישפיל אותו עד עפר וינחית בו מכות, והלב שלו יהיה שבור ורצוץ ומדוכה ומיואש, רק אז התשובה שלו תהיה מושלמת. אפשר לחזור בתשובה, אבל היא לא תהיה לעולם מושלמת. הוא אף פעם לא יהיה חרדי הדוק, תלמיד חורק את עצמו כל היום בתורה, ויתר על העולם הזה, על הבחורות, על הביזנס, על הכל. גמרנו, הבנתי השם, הבנתי, השפלת אותי עד אפר, נגמר, נגמרו המשחקים, אין דיסקו, אין סמים, אין בחורות, אין טלוויזיה, אין ביתר יותר, אין קניון, אין כלום, לא אכפת לי קורקינט, לא, אין מכונים, יש ילדים, אין ילדים, יש זיווג, כלום, לא, לא רוצה כלום, רק תן לי להיות צדיק, זהו, ספיק לי, ספיק לי, די, למדתי בדרך הקשה, בלי זה, תמיד יהיה מעורב עולם הזה. טיולים, פסח במלון, זה פיקניקים, בית הכנסת, משחקי ילדים, טורניר כדורסל, כן לציפור, השפן קיבל נזלת, אנקל מוישי, על האש, כל יומיים, קליפורניה, בטן גב, בריכה, כלב בגינה, אמריקה. ומריקה. שמעתם רבותיי? אליהו יכול תוך שבוע להביא להם גשם, אבל כולם היו שמנים על סיר הבשר, מלאים בביזנס, בעסקים, כל אחד יש לו 10 בתים, בניינים, מכוניות, מגרשים, פרדסים. איך יחזור בתשובה? הרי בתורה כבר כתוב, בצר לך אחרי שחנקתי אותך עד עפר, בצר לך ומצערך כל הצרות שכתובות בתורה. 147 כללות איומות כתובות בתורה. פחד מוות, פחד מוות. השם אמר, אחרי שיקרא לך כל הדברים האלה, אז אתה תחזור בתשובה, ושבת עד השם אלוקיך, לא חצי דרך, עד השם אלוקיך ושמעת בקולו. רבותיי, מה עכשיו אתם חושבים שאליהו הנביא עשה? אמר לישראלים, תתפסו מהר כולם את כל ה-450 נבלות האלה, שאחד פה לא יברח, תורידו אותם לנחל למטה, הם כולם בהר הכרמל עכשיו, תורידו אותם למטה לנחל. ומה? נו, יורידו אותם למטה, ומה עכשיו יהיה? ושחט אותם אחד אחד, סטייל דאש, שחט אותם, גמר אותם לגמרי. אם הרב הראשי היה שוחט 450 שמאלנים אוהבי חמאס, מה היה קורה לדת בארץ? את כל הישיבות היו שורפים באותו יום. היה מה טוב ובואו בארץ, מי היה מעיז? יש רב שיכול להגיד לחילוני היום את האמת בפנים? יש כמה כאלה בודדים, אולי אפשר על יד אחת לספור, אולי שניים, לא יותר. אין. אני הייתי עם הרב פנגר לפני כמה חודשים, איפה זה היה? אני חושב פה זה היה, ב-LA, לא זוכר, באחד המקומות. אמר לי, יש לך מזל שאתה חי פה באמריקה, אם את הדרשות שלך אתה היית נותן בארץ, היו שוחטים אותך על שלטונות. אתה יודע, אתה אומר פה דברים, היו מחפשים יום ולילה, באים, דופקים לך בדלת, מעצרים, חקירות. אנחנו לא יכולים להגיד את המילה עונש בארץ, אי אפשר להגיד. זהר לא להגיד, מחלל שבת מות יומה, שחטו אותך. יש לך, הוא אמר, יש לך יתרון שאין אותה לאף אחד. דרך אגב, זה לא מדויק, כי יש כמה רבנים בארץ שמדברים חזק, זה לא שאין. אולי גם לוקחים אותם לחקירות, אני לא יודע. ככה זה, אפשר להגיד את האמת היום.
הנביא ישעיה אמר את האמת, נשחט, חתכו אותו לחתיכות נקניק. סלייסס עשו ממנו, הוא התחבא בתוך עץ. הוא ניקר את העץ, התחבא בתוך העץ. מי שחט אותו? הנכד שלו מנשה. למה הוא אמר לו, הסוף שלך כך וכך יהיה, פגע לו בכבוד. סבא שלך, הרב הראשי, תנסו רגע לדמיין, חכם עובדיה שהוא מלך בישראל, שר התורה, חס וחלילה, חס ושלום, הנכד שלו היה רודף אחריו, הוא מתחבא בתוך עץ. גמרנו, הדת גמרה. מי היה רוצה להיות דתי אחרי כזה דבר? ועוד בסוף חס ושלום גם להגיע לממש את מזימתו? אמרנו, אנשים היו עוזים את הדת, תופסים את הכיפות, זורקים אותם למים. ככה קרה. ובסוף הרשע הזה עוד חזר בתשובה, תפלו. חזר בתשובה. אבל בתורה, בקטע, בנביא ירמיה, שהוא חי באותו דור, אחרי שהיה וכו', אז הנביא ירמיה לא כתב שמנשה חזר בתשובה. איך אנחנו יודעים שהוא חזר בתשובה? זה כתוב בסוף התנ"ך, בדברי הימים. למה הנביא לא אמר שמנשה חזר בתשובה? בתוך המים, מים חמים, בשנות. בתוך דוד, בסדר, זה לא משנה איך הוא חזר בתשובה. היה לו נס, הוא חזר בתשובה. דרך כלל גם אנשים שיש להם ניסים, הם לא חוזרים בתשובה. הוא חזר בתשובה בסוף ימיו. השאלה היא, למה זה לא כתוב בנביא? אלא רבותיי, מי שמחתי הרבים, והנזק שהוא עשה לרבים עדיין מתקיים בעולם. פתח דיסקוטק בתל אביב, עובד בשבת. בחורים, בחורות, סמים, חילולי שבת. והוא חזר בתשובה, בעל המועדון. מחר את זה, נהיה חרדי. זקן מטטה את הרצפה בזמן שהוא הולך. כיפה גודל של אבטיח. כל היום בישיבה, 4 בבוקר במקווה. אבל בתל אביב רוקדים בדיסקוטק בחורים ובחורות במועדון שפתחת. אי אפשר להגיד עליך בעל תשובה. כל עוד החטא שעשית בעולם עדיין קיים והורג יהודים. עד שלא נגמרו כל הבמות שהוא שם בארץ, אותו מנשה, כמה מאות שנים אחרי לא כתבו בתנ"ך שהוא חזר בתשובה. כי הנזק שהוא עשה עוד היה מפיל חללים. הוא מה זה להיות מחתי הרבים. פחד מוות. שחטו 450 נביאי הבעל. עכשיו לא לשכוח, כל אחד יש לו מעריצים. זה יש לו איזה 2,000 תלמידים לנוכל הזה ולנוכל השני ולנוכל השלישי. עומדים שם עשרות אלפים של אנשים שהם התלמידים שלהם, הולכים אצלם לעצה. הם עומדים, רואים איך שוחטים את הגיבור שלהם מול העיניים שלהם. שחטו אותם אחד אחד. ומה קרה הלאה? סוף הסיפור, ובזה נסיים, ואם יש קצת זמן, ניתן קצת זמן לשאלות, כי יש כאן חלק ב' לתוכנית. סוף הסיפור היה שאליהו אמר לשמה שלו, תסתכל שם לכיוון הים, ותראה אם מגיעים שם עננים מהים. הוא התפלל לגשם. תראה אם מגיע, אומר לו אין כלום, אומר לו עוד תתפלל, הנה יש איזה ענן קטן התחיל לבוא מהים. מה קרה? דרך אגב, עוד דבר חשוב מאוד, מה הייתם חושבים שצריכה להיות התגובה של איזבל? אחאב חוזר הביתה, אומר לה אשתי היקרה, את לא תאמיני מה קרה היום. אליהו הופיע אחרי 3 שנים, יראה את הפרצוף שלו. הגענו להר הכרמל, ירדה אש מהשמיים על הקורבן שלו, אלה צעקו, עשו בושות, 8-10 שעות צעקו, שום דבר לא קרה. איך שקרה ככה כל העם עבר לצד שלו, שחט את כל ה-450 איש, נגמר הסיפור שלנו. מה היא הייתה אמורה לענות? הייתה צריכה להגיד, בוא, אני חייבת לבקש לנו מחילה על 4, לזחול על 4. כבוד הרב, טעינו, לא ידענו שאתה צדקת, מחילה, יטעו אותנו אלה, גם להם יש זקן, גם להם יש תרבוש, חשבנו שהם רבנים גדולים, מה? הם אומרים שהם נביאים, מתנבאים, אומרים עתידות, מחילה, תמחל לי, אני מה יודעת, אני אישה, אני עם הארץ, אני לא איזה רבנית,
באתי לבקש ממך מחילה, נכון? ככה היית צריכה לעשות. מה היא אמרה? כמו שהדם שלהם נשפך, הדם שלו ישפך לי הדם, ככה. אני אשחט אותו גם. שומעים מה זה? פעם אחת הייתה איזה רשעית בכנסת, שמאלנית. בזמן שדיבר אחד הרבנים משעס בכנסת, בזמן שהיא עוד הייתה חיה, זה הרב עובדיה אמר עליה שהיא גלגול של איזבל. בקיצור, יום אחד אחד השרים בממשלה דיבר, ופתאום היא קמה, תמיד הייתה מפריעה, היא קמה, צעקה לו, אם אני הייתי אשתך, הייתי שמה לך רעל בתי. תוך שנייה הוא ענה לה, אם אני הייתי בעלך, הייתי מזדרז מהר לשתות את התי. איך אומרים, עדיף למות ולא להסתכל בפרצוף שלך עוד דקה אחת אפילו. איך השם העניש אותה? מה היה העונש שלה? הבן שלה חזר בתשובה. מי החרדי? כן. אין דבר שהם שונאים יותר מזה שהבן שלהם או הבת יחזרו בתשובה. מה הראיה? היה פעם בארץ, אולי הוא עדיין קיים, מנתח מוח בכיר בשם פרופסור מילר. תעשו גוגל, תבררו עליו. פעם אחת עשו איתו רעיון בעיתון חולני. אמרו לו, הכתב שואל אותו, תגיד, אתה לא חושב שאתה קצת נסחף בהגזמות שהבן שלך חזר בתשובה ואתה כל כך מריר על זה? הרי סוף כל סוף יכול היה להיות הרבה יותר גרוע. תאר לך שהיה מתמחר לסמים קשים כגון הירואין וזה. מה ענה פלגמת הגאון הזה? אמר, בטח שהייתי מעדיף שיתמחר לסמים קשים. ודאי שעדיף על לחזור בתשובה, שומעים? זה עכשיו פותח מוחות של יהודים וצריך להציל אותם. אז יש שם חוטים. איזה עולם של בלוף, פשוט לא נתפס בשכל. העיקר הם צועקים, שוויון זכויות למחבלים, לערבים, כושר הביטוי, שיעמדו בכנסת ויביעו דעתם, חופש הדמוקרטיה, והבן שלך רוצה להיות שומר דעת, מה עם חופש הביטוי וחופש הדמוקרטיה? נשחט אותו ולא יהיה דתי. נשל אותו מהירושה, מה קרה? תכבד גם דעות אחרות בחברה, לא? שום דבר, אלה רק יודעים לדרוש כשזה נוגע להם. ראיתם שמרזל והימנים האלה לקחו את הסודנים לרמת אביב? שבוע צחקתי בלי הפסקה. אחד שלח לי סרט, הביא אותם באוטובוסים לבריכה היוקרתית ברמת אביב, איפה שכל השמאלנים גרים. גורדון הביא אותה שם, איפה שכל העמי ועמי. כן? בקיצור, הסודנים משתכשכים במים והם עומדים ברחוב וצורחים, מתבייש לך, קוראים למשטרה והשוטר לא יודע מה לעשות, איזה עבירה נעשתה פה? איזה עבירה? אז הם אמרו להם, שהם אצלכם בשכונה, אתם נגלים מהם, אוי, גועל נפש, שחורים מסודן, אבל במעברה, בתחנה מרכזית, אצל הצ'חצ'חים זה טוב, שוויון זכויות. אבל למה לא אצלך בסלון? שים אותו שיש שכן שלך בבניין. אויבי ישראל אלה מוסלמים פנאטים, אלה $1,000 ייכנסו בשנייה לאיסיס אלה. מביאים אותם 20, 30, 50 אלף לתוך המדינה. אונסים, רוצחים, עושים דברים נוראים, מכורים לסמים, מוכרים סמים, חוטפים אנשים. ובסוף בשר הפנים רוצה קצת לנקות את הארץ, גזען! תן להם את הארץ, אחרי שמתנו 70 שנה כדי לחזור לארץ אבותינו, יאללה, בואו, תביאו עוד 500 אלף מסודן. אולי גם ניתן להם תווי נכה אולי, אולי איזה $15,000 כמו ל-800,000 גויים שהביאו מרוסיה, $15,000 לראש, שעד היום העניים בארץ משלמים 60%, 50% מס הכנסה. מתי כבר יקום איזה מנהיג במדינה הזאת שיהיה לו שכל?
פעם הרב עובדיה אמר, יש לנו ראש ממשלה שיש לו שכל של קוף. חודש לא הפסיקו לצרוח. הם לא יכולים לשמוע את האמת. כואב להם לשמוע שמישהו מטיף להם מוסר. בקיצור, אז היא רוצה עכשיו לשחוט את אליהו, אז הוא עוד פעם צריך לברוח מסכן. אמרת את האמת, יאללה עוד פעם לרדת למחתרת. טוב, מה קרה? ויקום וילך אל נפשו, אתם שומעים? ויבוא באר שבע אשר ליהודה וכו', וינח את נערו שם, וזה, טוב, בקיצור, הקדוש ברוך הוא אמר לו, לך לסוריה, תמלך שם מלך. מה לנו ולסוריה? ארם עכשיו, הוא הולך לארם, ארם צובה. יש ארם צובה זה סוריה, ארם נהריים זה עיראק, כורדיסטן שם, הוא כסדים. הוא מגיע לשם, תאר לך עכשיו, יבוא הרב הראשי לישראל, מי זה הרב הראשי? הרב יצחק יוסף, יבוא עכשיו, יגיע לאסד שם. שלום אדון אסד, קוראים לי הרב יצחק יוסף בן הרב עובדיה, גדול הדור. הקדוש ברוך הוא שלח אותי עכשיו לנשל אותך מהשלטון, והנה מוחמד, בוא הנה, תעמוד לידי. מוחמד זה המלך החדש פה בסוריה. שמעת פוטין? תחזור למוסקבה. מה יעשו לו? אם הוא יחזור לארץ, זה יהיה נס כיציאת מצרים. תוך שנייה יעלימו אותו באיזה מרתף, הוא לא יוכל להראות את פניו יותר. מי אתה לבוא לתת לנו מי יהיה פה מלך? הקדוש ברוך הוא שולח אותו לארם, לך תמליך שם המלך. מה שמע, הם לא צייצו הגויים. כן, כבוד הרב, אתה רוצה מלך חדש? אני מפנה את מקומי. אין שום בעיה. ימליך להם מלך. טוב, אני מדלג על כל העניין שבא לו מלאך, נתן לו הוגיה, 40 יום הוא לא היה צריך לאכול ולשתות, הוא חי מהכוח של ההוגיה הזו. והיום אומר, מלאך השם אליו, הוא היה מתחבא במערה, והנה דבר השם אליו, והיום אומר לו, מה לך פה אליהו, מה אתה עושה פה? אומר, קנו קינאתי להשם, אני קנאי להשם, כי עזבו בריתך בני ישראל, היהודים עזבו את התורה, עזבו את הברית, ויוותר אני לבדי, ויבקשו את נפשי. טוב, אז השם שולח אותו משם וכו'. בסוף הוא שולח אותו, וזה סוף הסיפור, להכשיר נביא חדש, שיהיה, ייקח את מקומו. מי זה? אלישע. הוא מגיע לאלישע, מה הוא מוצא את אלישע? אלישע הוא תלמיד חכם, צדיק, ראוי לנבואה. אם היה בימינו אדם כזה, כמה בניינים כבר היה לו? שמשים, בניינים, מכוניות, מטוס פרטי, 300 מיליון שקלים בבנק. מה עושה אלישע? עובד חורש באדמה. תפקיד של מוחמד. עובד חורש באדמה. הוא תופס אותו עכשיו. הגמרא אומרת שאבא חילקיה, הנכד של חוני המעגל, לא היה גשם. ומשפחת חוני המעגל, יש להם דיבור עם הקדוש ברוך הוא, מדברים כמה מילים, יורד גשם. שולחים לו זוג חכמים מהבית דין, ושכנע אותו להתפלל שירד גשם. בצורת, גם כן, מצב קשה. ראו אותו עובד בשדה, אומרים לו שלום, הוא לא עונה להם. עומדים, שלום, כבוד הרב, שלום, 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 לא עונה להם. אולי רואה בנו תומעה משהו, אולי יש לו עכשיו רואה, אני יודע, רוח הקודש. מה, הולכים, עומדים בצד, חוזרים, נבוכים, בסוף הוא סיים את העבודה, שלום צדיקים, שלום, שלום עליכם. למה לא אמרת לנו עד עכשיו שלום? אני פועל, עובד בשדה, הבוס שלי משלם לי לפי שעה, אם אני אפתח איתכם שיחה אני אגזול ממנו חצי דקה גזל, ויכולתי לענות. אמרו לו, אנחנו באנו בשליחות בית דין, כן, בבקשה, בואו לביתי. הוא הולך והם הולכים אחריו. פתאום אשתו הרביצה הופעה. יצאה מקושטת, ככה, מגונדרת. יוצאת לרחוב. עושה לו ככה, איך היום בדייט? So what do you do? ככה עם השערות. וזה, כל 10 שניות לשירותים, סדר את הזה, את הקרה. המראה וכו' וכל הקרמים וזה וככה ולא אולי ככה, טוב, הוא כבר התייבש בשולחן עוד פעם והלכה וחזרה עד שאפשר להגיד מזל טוב ברוך השם טוב,
בקיצור, אשתו יוצאת מגונדרת, השני הרבנים האלה נבעלו. מה זה, זה עושה לנו פה תצוגת אופנה הזאת? אז עכשיו היא עולה במדרגות, הוא עולה אחריה והם עולים אחריו. אז הם אומרים לו, כבוד הרב, לא צנוע ללכת אחרי אישה. אפילו אחרי אשתך ברחוב אסור ללכת. ממתי עולים אחרי אישה במדרגות? זה חילול השם, זה מה? מה ענה להם? מה הוא ענה להם? זה אחד הגמרות הכי אהובות עליי. כמה אפשר ללמוד מהדוסיח הזה לחיים של היום? של היום, כמה צבועים יש אנשים שמסלפים את הדת, הורסים אותה לעיני העם. הוא אמר להם, אז מה עדיף, שאתם תסתכלו על אחוריה? מי עדיף שילך אחרי אשתי, אני או אתם? יא חביבי, זה שני שליחים של בית דין. זה רבנים ענקיים מחיי מתים לפני 2000 שנה. תנאים המוראים, זה מה? מה זה? זה רבנים של היום? הרב של קיבוץ חרוד? אני יודע, של קיבוץ זה... מה זה? איזה מין רבנים מדובר פה? הרב שרוצה לתת חלקה לרפורמים בכותל? על כאלה רבנים מדובר? מדובר על רבנים, כל החיים שלהם זה עבודת השם במדרגות שלא חלמנו בכלל. הם הולכים אחרי אשתו, אשת איש, אומר להם, עדיף שאני אסתיר אותה, שאתם לא תסתכלו עליה, שהיא עולה במדרגות. בפנים אומר להם את זה. טוב, נכנסו לבית, שואלים אותו, תגיד, למה אשתך הרביצה הופעה ויצאה לקראתך מגונדרת? פסמים, רחוצה כולה, ככה מריחה, רענן. אומר לה, אומר לה, אני מתקשטת ככה לכבודי כל יום. אני בא הביתה. אמרו לו, למה? אומר, כדי שלא אתן את עיניי באישה אחרת. משפט המפתח, פצצת אטום. מדבר עם הקדוש ברוך הוא, גשם בבקשה. כן אדוני, שט, מבול, אחרי שנה של בצורת. יש רב כזה בעולם? יש ראש ישיבה כזה בעולם? עוד לא שמענו. תביא עכשיו גשם, צריכים גשם. אנא השם מושיע נא, מבול מתחיל. אין כזה דבר. לא היה ב-2000 שנה האחרונות, למיטב זיכרוני וידיעתי. זאת אומרת, זה בן אדם שהיה אחד ב-2000 שנה אחד כמוהו. מה אומר להם? אם אשתי לא תהיה יפה ונקייה ומריחה טוב ולא מזיעה ולא אוברווייט אקסטרה 100-200 פאונד על משקלה, אני אסתכל בנשים אחרות. אז כדי להציל אותי מלחתו עם נשים אחרות, היא מרביצה הופעה בשבילי, לא כמו היום. הולכת לקנות שתי עגבניות בסופרמרקט, מרביצה הופעה בשביל אנטוניו וחוזה. כמו סטה, סניורז? גרסיאס, מוצ'אצ'ה. לבית כמו עוזרת. מגיע לבית? עוזרת. איציק, עזוב, נו מה, אנחנו לא התחתנו אתמול, אני עייפה. על החיתול נופל לה מהראש. ככה היא ככה עושה את עצמה, קושי הולכת, מיועשת מהחיים, כל הזיעה שלה וזה, ואני נמרח לה כאן הכל. עזוב, איציק עבר על היום קשה, אבל איציק גם בן אדם, צריך אישה. שלמה הוא התפלל לשידוך 10 שנים. אז זה מה שלא מבינים היום. היום מטמטמים את הבעלי תשובה. אדם חייב שאשתו תהיה יפה בעיניו, מושכת, שיתפתה אליה. שלחה לי איזה בעלת תשובה אימייל לפני יומיים, תשמעו את האימייל. אומרת לי, יצאתי לשידוך עם בחור 8 שנים בעל תשובה. תוך כדי שאנחנו יוצאים כבר 3-4 פעמים, העניינים התחילו להתחמם. הלאה, תירגע. העניינים התחילו להתחמם, והוא לא מפסיק לשבח אותי איזה יפה אני וכמה שאני נראה טוב וכו' וכו'. האם לחתוך את השידוך או להגיד לו שזה לא מקובל? היא שואלת, היא מבטלת את השידוך. נתפתי לה אימייל חזרה, אמרתי לה, קודם כל, אם העניינים כבר הולכים לכיוון שאתם יצאתם כמה, 3-4 פעמים, סימן שיש ביניכם איזה כימיה, כן? זה לא יוצא מבן אדם 4 פעמים אם הוא לא מוצא חן בעיניך בכלל. מה עדיף? שהוא לא יתפתה אלייך, שלא תהיה יפה בעיניו, שלא ייתן לך מחמאות. נכון שזה לא צנוע מה שהוא עושה, אבל להפסיד בן אדם שהוא 8 שנים בעל תשובה, לומד בישיבה, והיא אומרת גם שיש לו מידות טובות, בגלל שהוא מתלהב ממנה כמה היא יפה. טיפשה. זה חלום של מיליוני נשים בעולם שהבעל היא רק עליה.
לפחות תשים לב שאני פה. כבוד הרב הוא אפילו לא נותן לי סתירה. מה סתירה? הלוואי היה נותן לי סתירה, לפחות הייתי מרגישה שאני עוד בחיים שלו. תייחס אליי כאילו אני אוויר. מיליונים של נשים כאלה, גם מבתים דתיים. אז אם כבר בתקופת הפגישות אין שום דבר והוא לא אכפת לו, רק העיקר רוצה להתחתן, זהו. אז מה יהיה הלאה? אז אני אמרתי לה, תגידי לו ככה, תגידי לו, תראה, אני מאוד מוחמד שאני מוצאת חן בעיניך, אבל יש כללי צניעות. אנחנו עוד לא בעל ואישה ולא התארסנו ולא התחתנו, כל דבר בעיתו ובזמנו. נתת לי פעם פעמיים מחמאה, עשית כבר את מה שצריך לעשות, אני כבר יודעת שאני מוצאת חן בעיניך, קיבלתי ביטחון, אני עכשיו, איך אומרים, עוברת איתך לשלב הבא. אבל, היי, דרבלק, תעצור, אבל בדרך עדינה, לא לפגוע בו. הנה עוד שנייה היא הייתה מבטלת את הזיווג שלה, ומי יודע בכלל היא הייתה מתחתנת, כמו אישים הייתה מתחתנת עם מישהו שבכלל אכפת לו ממנה. ככה אנשים טועים, כי הם חושבים שמשיכה ואהבה בין גבר ואישה זה דבר מגונה ביהדות, ואין דבר יותר קדוש מזה. בן ישחי יש לו ספר שלם רק על יחסי מין, על העברי מין, איך זה, למה זה ככה, למה השם עשה את זה ככה. אם היום מישהו מפרסם את זה בעולם, הוא היה בחרם, לא חרם, את הילדים שלו היו זורקים מהישיבות, גם לפאבליקס כולו היו מכניסים אותם. רשע מרושע. אבל מה יעשו? זה בן ישחי, מה? לא רק בן ישחי, כל המקובלים, מה? הרב נחמן לימד את הבנות שלו, זה דף בגמרא, איך להתנהג בחדר המיטות עם בעלה. שיעור ביחסי מין, אבא מלמד את הבת שלו לפני החתונה שלה. יש אבא כזה בעולם החרדי היום? מי יש לו אומץ לדבר עם הבת שלו מילה בענייני רומנטיקה? מותר? אה? מה זה מותר? זה גמרא, מה זה? זה תורה מן השמיים. אין לנו, אנחנו את האומץ. אני גם לא אומר מה לעשות, אני אומר לכם מה כתוב. אבא, רב חשוב, רב נחמן, כל התורה בראש, הכין את הבת שלו מה לא לאכול, שלא תהיה מסריחה לעולם לפני ליד בעלך. יש אוכל כגון שום וכל מיני דברים, ויש דברים שעושים גזים, ויש דברים ככה, ואסור להזיע, ואסור ככה. בימינו זה קחי מקלחת, דאודורנטים, שלא תבוא עם שיער משומן כזה וכו'. צריך ללמד, יש אנשים שלא מתרחצים. פעם פנה אליי איזה אחד צדיק גמור, בן אדם זהב שבזהבים, תמים, נחמד, בעל חסד, ישר, איזה אדם מנומס. איך אומרים? אין הרבה כאלה, באמת אין הרבה כאלה. הוא בא בוכה לי על מצבו במשפחה, שהוא נשוי עם ילד ואשתו רוצה להתגרש ממנו. ואני רואה שהבן אדם הזה לא מתרחץ, כל הראש שלו גריז, כאילו מרחו לו גריז של מכונאים על הראש. שבוע הוא לפחות לא התרחץ, אני רואה, אני קולט בן אדם שלא לא נקי. ואני אוכל את הלב שלי מבפנים, אוי לי אם אומר, אוי לי אם לא אומר. אם אני לא אגיד לו, אני אגזור עליו עכשיו גירושים, מי יודע, אני אגיע לשמיים, יאשימו אותי. אם אני אגיד לו, הוא בן אדם נחמד, רגיש, הוא עלול להיפגע, אולי יהיה לו איזו סלידה מהדת, איך הרב אמר לי כזה דבר, אני מתלבט. אני רואה את הכאב שלו. בסוף אמרתי לו, אני יכול לתת לך עצה? יש דבר חשוב מאוד ביחסי הנישואים. סגולה, אמרתי לו. כל יום בחורף תתרחץ פעם אחת, אף פעם אל תדלג על יום. ובקיץ פעמיים. כל פעם שאתה מרגיש שאתה מזיע, ונגיד עשית מאמץ, פעמיים ביום תתרחץ, שאף פעם לא תזיע ולא יצא ממך מהגוף ריח, ותמיד תחפוף את הראש פעמיים כל יום. הוא מסתכל עליי, כאילו, מה זה שייך לשיחה? הוא אומר לי, מה זה עכשיו, כבוד הרב? הוא אומר לי. אמרתי לו, אתה תראה איך זה יעזור לך בחיי הנישואים. לא אמרתי לו, תשמע, אתה, נו, יוצא לך ריח לא טוב וכו'. מה יצא בסוף? אחרי כמה שבועות, נו, מה העניינים? בלי עין הרע, השתפרו העניינים פלאים. מה אשתך, היא לא בן אדם? מה זה, אשתך, מה? היא לא מריחה, היא לא סובלת, היא לא, מה, עכשיו בן אדם אכל, שום זה בריא ללב, כבוד הרב. זה בריא ללב, זה הורג 10 אנשים ביום. בריא ללב.
אחד בא לשיעור של רבי יהודה הנשיא, כותב המשניות, גלגול של יעקב אבינו. רבי יהודה, האדם המושלם שהוא היה ראוי להיות משיח, כולם הסכימו. וגם מיליארדר בנוסף לכל. וגם כן מזרע דוד המלך. לא יכול להיות יותר טוב ממנו. אין יותר טוב ממנו. לא היה בכל התנאים אחד כזה. אולי רבי שמעון ורבי עקיבא, זה. בשיעור שלו אומר, יש כאן איזה מישהו הרביץ שום. אתה בא לישיבה, הרב אומר, ואללה, מישהו פה אכל שום חי. מי שאכל שום יקום ויעוף מפה עכשיו. אז אחד קם, אומר לו, כבוד הרב, אני אכלתי שום. אז הוא עומד לצאת, פתאום כולם קמו. לא נכון, אני אכלתי, כל הישיבה קמו. שלא יתבייש. יצאו החוצה, נגמר השיעור. למחרת, הבן של הרב, רבי יהודה הנשיא, רבי שמעון, הוא הולך ברחוב, פתאום הוא פוגש את התלמיד הראשון שקם. אתה לא מתבייש? הרסת לאבא שלי את השיעור אתמול. אומר לו, חס ושלום, אני לא אכלתי שיעור. אז למה קמת? כדי שזה שאכל לא יתבייש. היום זה שאכל אומר, עושה לו לרב. עושה לו ככה. מה, למה אמרתי לכם את זה? הרב הלבין את פניו ברבים. מה אתה אוכל שום פושע שכמוך? בגלל שיש לך טובות הנאה, כולם מסביבך יסבלו? אגואיסט. מה זה, זה לא דרך ארץ. מה אתה בא ללמוד חברותה? היה לי פעם אחד כזה, הוא היה חברותה שלי בדיוק שעתיים. שעתיים. אמרתי לו, חביבי, אתה יכול לוותר על השום של הבוקר או לא? הוא אומר, לא, אני חייב, זה בריא. זה בריא, אני מרביץ ראש כזה. אמרתי לו, תרביץ את הראש שלך בקיר. הבנתם את הנקודה. בן אדם צריך תמיד להיות נקי, מצוחצח, דאודורנטים, לא יודע מה, כל הבגדים נקיים, אין כתמים בבגדים. יש אנשים מתרחצים, אבל לא מחליפים בגדים. לובש את אותו ג'קט 3 חודשים בקיץ, זה מזיע, אין מה לעשות, הצווארון הזה, זה מזיע, יש בזה ריח כבר לא טוב. הוא עצמו מתרחץ, כל יום מתרחץ. אבל הבגדים לא טובים, תכניס אותם לכביסה, ריח קצת טוב. שים קצת סבונים בארונות. אני אומר לכם, הדברים האלה, אתם חושבים שעכשיו אני באתי ללמד לכם שיעור בניקיונות והיגיינה, זה דברים דאורייתא. זה לא פחות חשוב מלא לאכול חזיר ולא לדבר לשון הרע. זה מה שאנשים לא מבינים. ואהבת לרעך כמוך. דרך ארץ קדמה לתורה, יש לי מאות פסוקים להוכיח לכם את זה. הגמרא אומרת, הלל הזקן באמצע היום היה רץ מהישיבה. אומרים, לא איפה אתה הולך, כבוד הרב? לעשות מצווה גדולה. איזה מצווה? להתרחץ. לעשות חסד עם הגוף. היה הולך להתרחץ באמצע היום. אתם יודעים איזה קשה היה להתרחץ אז? היה מקלחות כמו היום. לוס אנג'לס, 150 אלף דולר מקלחת. לבנים מאיטליה, ככה שמו אותם עם דיזיין. מה אם אתה פותח את הזרם, זורק לך את הראש על הקיר? הלל הזקן, אני מרוד. הולך, מביא קרשים, מדליק מדורה, מביא מים מהבאר, הגב שלו נשבר. מילה לעצמו, אמבטיה. עכשיו, באמצע היום, מה? להיות נקי. אם היה לו מקלחת של היום, נראה לי הוא היה לומד עם הגמרא בתוך המקלחת. מה? ללכת לטרוח. בואו נסיים, רבותיי.